ערב טוב, אני שמח להגיע לילה פה לתל אביב, בית כנסת אהבה ואחווה, ברשות הרב. אנחנו לקראת סיום ספר בראשית. ספר האבות. ספר בראשית, הוא מתאר תקופה של 2,200 שנה. רק פרשת בראשית לבד 1,400 שנה. רק לפני שאני נשכח, השיעור הזה לעילוי נשמת, איפה סן? לרפואת, סליחה, לרפואת. לרפואת מי? דוד בן מזל. דוד בן מזל. ולעבדי לעילוי נשמת, דבורה בת מרצדס. מרסדס. ספר בראשית לבד, הפרשה הראשונה, 1,400 שנה. כל ספר ויקרא למשל חודש. כל ספר דברים 36 ימים. אומרים, התורה היא לא מחולקת שווה בשווה. זה לא ספר היסטוריה שמתקדמים כל פרח פחות או יותר אותה תקופה. אחרי שהם מסתיים סיפור האבות, יש את הירידה למצרים, הכנה למתן תורה, 210 שנים טירונות, ואז מגיע המעמד הגדול, היום הגדול ביותר בהיסטוריה. היום שנהפכנו לעם, היום הזה נהיית לעם. הסקט ושמע ישראל, וכל העם רואים את הקולות. משה ידבר, והאלוקים יעננו בקול. אתם יודעים, אין מילה אחת מיותרת בתורה. מה זה משה ידבר והאלוקים יעננו בקול? אז איך יענה לו? בפנטומימה? מה זה אלוקים יעננו בקול? אני אגיד לכם למה זה כתוב. הרי היום העולם מלא בליצנים. זה לא שהעולם רק היום יש בו ליצנים. גם בתקופת יצחק אבינו היו ליצנים. כן? רק לא היה להם חוצפה לשים את הכיפות הקטנות האלה על הראש, כמו היום. לשבת בתור דתיים בכנסת ולקרוא לעצמם דתיים, והם הרשעים הכי גדולים שהיו בהיסטוריה של העולם. אפילו אנטיוכוס צדיק לידם. כן? פעם ידעו שהם ליצנים, אף אחד לא עשה את עצמו דתי. איך אמר הרב עובדיה, זצ"ל לפני 10 שנים, בית היהודי, פלגה של גויים. והם אז לא היו אחוז רשעים ממה שהם היום, כלומר לא ידעו את זה. זה עוד לא יצא לעולם שהם התחברו למחבלים ולסוטים ולכל הרע שבעולם וירמסו את התורה ואת הכשרות. ומי חלם אז? כבר אז הרב עובדיה ברוח קודשו אמר, מפלגה של גויים קוראים לעצמם הבית היהודי, רשעים ארורים, עפר לפיהם. אם יש פה בן אדם שלא שונא אותם, הוא רחוק מהקדוש ברוך הוא, מפה ועד סוף הגלקסיות. מצווה לשנוא את האנשים האלה, לתעב אותם. אם היה סנהדרין היום, היו צריכים להוציא אותם את כולם להורג, על בגידה בקדוש ברוך הוא ושריפת התורה. תדעו לכם את זה. אל תהיו אנשי מרץ, שונאים רבנים קדושים ואוהבים מחבלים רוצחי ילדים. כתוב, כל המתאכזר לצדיקים, כל המרחם על הרשעים, סופו להתאכזר לצדיקים. רואים את זה בעיניים היום. על מי הם מרחמים ואת מי הם שונאים. הם רואים איזה חסיד, צדיק, ענב, מסכן, תמים, הולך ברחוב, זורקים עליו דברים. הם רואים איזה אחמד חונק ילדים למוות, אחמד, אנחנו איתך. אלה שולטים בנו. עבדים משלו בנו, פורק אל מידם. לא סתם כתוב את זה, זה לא סתם. זה לא מדובר על פוליטיקה פה בכלל. אני לא מדבר עכשיו על ימין, שמאל, זה בכלל לא הנקודה פה. הנקודה פה על השנאת דת שיש להם. הם כל כך שונאים את התורה, תחת פחדים זה. אז למה, אז בתקופת יצחק גם היו ליצנים. ראו ש... למה כתוב שכתוב שאלה תולדות יצחק? אברהם הוליד את יצחק. מה אמרת? אנחנו כבר יודעים שיצחק הוא בן של אברהם. מה עכשיו אתה מדגיש לנו את זה?
אז רש"י אומר שהיו הליצנים עושים צחוק שכביכול שרה התעברה מאבימלך. 75 שנה היא הייתה נשואה לאברהם. גיל 90, מה, פתאום בהיריון, מה? היא מגיל 16 התחתנה. אברהם היה בן 26. ואז 75 שנה אין להם ילדים. הגיעו אברהם לגיל 100 והיא בגיל 90. גיל 90 היא מתעברת. מה יגידו הליצנים? היא הייתה לילה אחד בבית של אבימלך. אז מה חשבוך הוא עשה? שהפרצוף של יצחק יהיה בול הפרצוף של אברהם. אף אחד לא יכול להבדיל. אז מה אתם חושבים, שהליצנים הפסיקו? זה כמו פה בעיתונים. תופסים בן אדם, חושדים בו במשהו, נכון? חושדים במישהו במשהו, שותים לו את הדם שנה בתשקורת, שוחטים אותו, עוד כתבה ועוד כתבה, גומרים אותו, לאט לאט כולם שונאים אותו, כולם מתרחקים ממנו, הילדים שלו נגמר להם החיים, אשתו נהייתה אומללה, ההורים שלו מסכנים, גמרו לו כל הכיוונים. כעבור שנה, המשטרה הרשעית, מה אומרים? התיק נסגר מחוסר ראיות. אתם לא מתביישים, רוצחים ארורים. מה שאתם עשיתם זה יותר גרוע מרצח של 30-40 אנשים. יותר גרוע, תקבלו איזה עונש יותר גרוע מזה שרצחתם אותם. אם הם היו יודעים איזה שנה הם יעברו, הם היו מעדיפים לקבל כדור בראש שנייה או לשתות איזה כדור ולא לקום בבוקר. הראיה, אדם מוכן למות ולא לקבל בושות שנה בכל העולם. אנשים מתאבדים בשביל שלא תצא עליהם כתבה. הנה זה משי זהב מזקה. משי זהב מזקה, עלו עליו כל מיני מעללים, הוא לא יכל לנסה את הבושה. ניסה להתאבד, הוא לא מת בסוף, נכון? מה מצבו היום? מה זה לא מדברים? הוא צמח? עכשיו, חשבתי שבאותו יום שהוא עשה, ניסה להתאבד, ירדו ממנו. ולא יפרסמו את הכתבה. הם אמרו, אנחנו נפרסם כרגיל. אנחנו רוקדים גם על אדם. כבר בן אדם מתייאש להרק את עצמו. גם דורכים לו על הקבר ועושים סיבה שם. המצוות הוא עשה כמה צדק. מרוב רשעות. הוא כבר לא עניין לציבור. פה יש חוק במדינה מוזר מאוד. התיק נסגר מחוסר עניין לציבור. שמעתם פעם כזאת? האם זה חרדי, אז יש עניין לציבור, יש דם, תענוג, שתי לא תדם. אבל אם זה שמאלני קיבוצניק, התיק נסגר מחוסר עניין לציבור. מי זה מעניין עניין לציבור? יש אמת או שאין אמת? מה זה משנה עכשיו, הציבור מתעניין או לא? מי זה מעניין? בן אדם פשע, מעמידים אותו לדין. בן אדם לא פשע, עזוב אותו. מה זה עכשיו מעניין? הציבור יקבע את מי לשפוט ואת מי לא? בקיצור, רבותיי, ההבדל בין הליצנים של אז להיום, שהיום הם מעיזים לשים על עצמם כיפה ולעשות את עצמם דתיים. וזה מה שחז"ל אומרים, עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. מכירים את הסיפור עם זמרי ופנחס? בקצרה למי שלא מכיר. פנחס היה קנאי להשם. הוא ראה שפעם ראשונה בהיסטוריה יהודי מעז לעשות כזה חילול השם, מביא גויה, איזו נסיכה מצרית, כוזבי בצור. מביא אותה, נסיכה וגויה, מכניס אותה לאוהל, וכולם עומדים ובוכים. לא כמו היום אומרים להם, מזל, מזל טוב, איזה נאורים אתם, אז מה הביא גויה? מחמוד ומטל, מזל טוב. הרב החשוך הזה, מה הוא רוצה? תאחלה מזל טוב. תראו איזה שטויות אנשים כותבים לי, אתם לא יודעים, לא יודע, תמרטו את השערות שלכם. למרות שפה כולם עם קרחות, שער קצוץ. תמצאו כבר מה למרות. לא יאומן על איזה דרגה מדרדר מסכנים אנשים, אני לא יודע, לצחוק או לפקוד לפעמים.
למה אתה לא מאחל להם מזל טוב? לרב הם אומרים, לאחל למטל מזל טוב שמתחתנת עם מחמוד. אני לפעמים חושב שאולי מי, איך אומרים בארץ, מישהו בא להסתלבט. אבל אחר כך אני רואה שזה רציני. ממש לוקחים ללב, שלא יחלת למטל מזל טוב על בחיר ליבה מחמוד. אנחנו לא מדברים פה בכלל על גזענות, למי שלא מבין נכון. אין שום קשר, זה מחמוד או קריס או לא משנה מי שלא יהיה. גם אם זה יהיה גוי הכי צדיק שהשם אוהב אותו כמו איוב, עדיין אסור לה לחתן איתו. ונגיד שהיא הפרוצה הכי גדולה בעולם. ואיוב הוא פי אלף יותר טוב ממנה. יש ספר בתנ״ך נקרא איוב, אין ספר על שמה. ואלה אסור להתחתן איתו. אז זה לא מי יותר טוב. גם אם הגוי צדיק גמור, ויש לו עולם הבא וגן עדן של גויים, והחילונית או החילוני, היהודים, אין להם עולם הבא, חלל לשבת, היא מסתובבת בפריצות. אין לה עולם הבא. ואף על פי כן, היא עברה עבירה בזה שהתחתנה עם הגוי הצדיק. מה אתה רואה מפה? זה לא קשור למי יותר טוב ומי לא. השם פשוט רצה לשמור את עם ישראל כעם, ולא רצה שהם יפזלו לעמים אחרים ויתחילו להתערבב וכל היהדות תיעלם. לא יישארו יהודים. 3-4 דורות, היהודים התחתנו עם כל הגויים, נגמר, אין עם ישראל. כמו שכבר אין אינדיאנים היום, נשארו עוד כמה בודדים באמריקה. היו מיליונים של אינדיאנים בזמן שבאו לשם הלבנים מאירופה. אתם יודעים איזה גודל היה האדמה שלהם? כל קנדה, כל ארצות הברית, כל מקסיקו, כל גואטמלה, כל אל סלוודור. חצי עולם היה להם, לאינדיאנים האלה. אנחנו, עם ישראל, אף פעם לא היה לנו חצי עולם. מי זה היה לנו אדמה קטנה פה? כן? גם כשהיה פה ממלכה, דוד המלך, שלמה, לא היה לנו חצי עולם. אף פעם גם לא היינו עם גדול, כתוב בתורה, כי אתם המעט מכל העמים. אבל הם נעלמו כבר, זהו. נשאר להם כמה שמורות וקזינו, פטרו אותם ממיסים, השתיקו אותם. אתם יודעים, כסף יענה את הכל. מזכיר לי שאבי, עליו השלום, שהוא היה צעירותו, אז הוא... הכיסא הזה מאוד לא נוח. טוב, הנה, עכשיו זה קצת יותר טוב. הייתי פשוט מחליק ממנו. בקיצור, אז הם היו עובדים במפעלי היהלומים פה ברמת גן, מלטשות. הרבה שנים, זה 50 שנה הסיפור הזה, 60 אולי. פעם, היום אתם צעירים, אתם גדלתם לעולם מפונק. הולכים לסופרמרקט, יש בקבוקי חלב, פלסטיק. אז זה לא היה ככה. היה בקבוקי זכוכית, לא חד פעמים. היה בא חלבן עם אופניים כאלה, והגלה מקדימה. היה מצלצל בפעמון. כל השכנים היורדים מביאים את הבקבוק של אתמול, הרק, נותנים לו, והוא היה נותן להם בקבוק חלב שהביאו עכשיו מערפת מאיזשהו מקום. זהו, כל יום חלב חדש, לא היה. רוב האנשים אולי עליהם קררים. אז לפעמים זה היה מתקלקל, אתם יודעים, היה יוצא יום חם, הוא יצא ב-6 בבוקר, עכשיו הוא הגיע, הביא לך את החלב ב-9, 3 שעות, כבר החלב החמיץ. אז היה איזה אחד, איזה פועל במפעל, שאתמול הוא הביא לו חלב חמוץ, היה איזה חתיכות כאלה. אז איך שהגיע המוכר חלב, היה אשכנזי יידיש כזה, קראו לו שמיל. מה זה שמיל? שמואל. אבל האשכנזים החסידים, איך הם אומרים שמואל? שמיל. אז הפועל צעק לו מהחלון, שמיל! אז השמיל הזה הרים את הראש, שפך לו את החלב החמוץ על הראש. עשה לו מקלט על הבוקר. עכשיו החסיד הזה היה לו דם חם, הוא נדלק, התחיל לרוץ במדרגות, יש שתי קומות. יש עכשיו 15 שניות, 30 שניות עד שהוא ייכנס למפעל ולא יודע מה יהיה. אז הפועל הזה, התימני הזה, אמר, וואו, מה עשיתי? אז שלי הייתה לו חוכמת חיים נדירה. היה יודע לפתור בעיות.
היה אומר, אל תדאג שמיל, הכסף יענה את הכל. הוא לא הבין אותי. איך שנכנס השמיל הזה בדלת, אבא שלי אמר לו, הנה, חצי לירה פיצוי. איך אבא שלי היה נהנה לספר את הסיפור הזה? הוא אומר, היית צריך לראות באיזה עצבים הוא בא? עצר? מה, אתה חצי לירה? לקח? בוקר טוב חברים, יש לי חלב. לי זה קרה גם. אני הלכתי לחנות נעליים, יש כזה פסאז' פה בבת ים, היום מוכרים נעליים יפות וזה, מביאים מאיטליה. ואני רואה בחלון איזה נעליים לבחון, איך שהייתי בתיכון. עכשיו אני שומע מוכרת, רבה עם מישהו בטלפון, צעקות, כללות, איומים, מה לא. כבר לא נעים להיכנס באמצע הצעקות. אני עומד בחלון, מחכה, מחכה, היא לא נרגעת זאת. אמרתי, אין ברירה. איך שנכנסתי, שלום, מה, איך אפשר לעזור לך? בחיוך. כאילו שלא שמעתי אותה עכשיו 5 דקות צורחת ומקללת. איך פתאום היא התהפכה מכזה זאב לכזה תלה בשנייה? כסף יענה את הכל. היא עומדת לעשות עמלה עכשיו, אז זה זוג שניים. במילים אחרות, כל מה שאדם אומר לך, אני לא יכול להשתנות, זה הטבע שלי. עזוב, לא יכול, לא יכול, לא יכול, אין כזה לא יכול. יש לא רוצה מספיק. לא שהוא לא רוצה בכלל. כל כאפתן היה מעדיף להיות ענף. כל כעסן היה מעדיף להיות רגוע. כל קמצן היה מעדיף להיות נדיב. כל עצלן היה מעדיף להיות חרוץ. כל קנאי היה מעדיף להיות אחד שמפרגן ונהנה בטובת חברו. כולם יודעים מה טוב ומה רע. אז למה הם לא משתנים? כי צריך הרבה מאמץ. הרבה מאמץ. לא רוצה. אני עצמא, אני ניחה שאפשר להתחיל לעבוד על עצמי ולהתאמן וללמוד ולקרוא ועוד פעם ועוד פעם. קשה. אני יש לי סיפור מפורסם שהיה לי איזה אחד, היה לי איזה אחד שהוא אמר לי, אני לא יכול לקום בבוקר. אני הולך לישון ב2, לא יכול לקום. לא יכול. אני אמרתי, אין כזה דבר, אתה לא רוצה מספיק. לא תאמין לי שאני מאוד רוצה, אבל אני לא יכול, אני עד שנרדם, איך אני אקום ב6:30, להיות ב7 בבית הכנסת? ראיתי שום דבר לא עובד איתו. בסוף יום אחד אמרתי לו, שמע, אני מצאתי לך מממן, יש איזה איש עשיר מאוד, אמרתי לו שאתה התחזקת, אתה בעל תשובה, שומר מצוות, אבל קשה לך לקום בבוקר. הוא שמע ככה, הוא אמר ש3 חודשים הוא מוכן לתמוך בך. כל יום שתגיע לפני 7 בבוקר לבית הכנסת, $1,000 אתה מקבל באותו יום. הוא יסתכל, אבל אני תגיד לו, מה החלטת לעשות ולצחוק? אני כל השבוע עומד $400-$500, מה $1,000 עכשיו? אמרתי לו, אדוני, זה בן אדם עשיר מאוד, שווה לו, 3 חודשים, מה אכפת לך? חודש, 30,000, $90,000, קטן עליו. אמר לי, עזוב, עזוב אתה עם ההגזמות שלך, עזוב, נו. אני אומר לו, תשמע, אתה לא סומך עליי? מחר אתה תופיע, תיכנס לבית הכנסת לפני 7, אני עומד בדלת, עם $1,000 מוכנים ביד, איך שאתה נכנס, שם לך אותם על השולחן. הוא פתאום התחיל, הפנים שלו התחילו להרצין, נהיה רציני. אמר לי, נודה, אל תעצם מני צחוק, שמע, זה סכום גדול. אני אומר, לא, אני ממש רציני. אין פה טריק, שום דבר, אתה צריך להגיע לפני 7, זהו. 7, הגעת דקה לפני 7, קיבלת, הגעת 7 והלאה, הפסדת את הכסף. אתה מוכן לעסקה? אומר, הוא לא התחרט? אני אומר, לא התחרט. יש לך מחויבות על 90 יום. למה רק 90 יום? הוא יודע שאחרי 3 חודשים כבר תתרגל, זה יהיה טבע חדש. 3 חודשים, מתרגלים. בסדר, עושה לי טובה, בסדר, אני מסכים. ואני מחוץ ליד, יפתי לו את היד, לך מפה יד נוחל. הייתם צריכים לראות איך הוא נהיה רציני. מה? אתה בסוף כן עבדת עליי? אמרתי לו, לא עבדתי עליך, אני רק רציתי להראות לך איזה נוכל אתה. למה נוכל?
אמרתי לו, אני חודשים מתחנן אליך, אתה אומר, לא יכול, לא יכול, אין, תהרוג אותי, לא יכול. רק רשרשתי לך בכמה שטרות, כמו אריה היית בא בחמש. אתה רואה שאין כזה דבר לא יכול, יש לו מספיק רוצה, הנה $1,000 ונהיית אריה. איך בא לך חשק לבוא לתפילה בזמן? למה עד היום לא באת? כי אתה לא מאמין בבורא עולם. אתה חושב שמשהו הבטיח בתורה שהוא משלם שכר לאוהביי, לשומרי מצוותיי $1,000? אתה לוקח את זה בקלות. מה חשבת? זה אחמד טיבי? בנט? מבטיחים? ליברמן? כל הליצנים האלה? אולי בגללם אתה גם לא סומך על בורא עולם, אולי אתה חושב שהוא אחד מהמפלגה שלהם אולי. מבטיחים ימין ועושים שמאל, או הכל אצלם הפוך. גם בלי בושה. פעם היה בושה, אתם יודעים. פעם היה לו מילה, הוא התחייב עם מניעה. אני מתחייב לא לשבת עם, עם הערבים, עם, עם אלה ועם אלה. מתחייב לכם, אני לא ביבי, אני מתחייב. איזה חילול השם. איזה חילול השם. איזה ביזיון לבורא עולם, שבן אדם ששם כיפה על הראש ככה מתנהג. בכוונה אני מבליט את הנקודות האלה. שתדעו לכם שהכיפה והזקן לא עושות את הבן אדם, הוא יכול להיות חלאת המין האנושי, נוכל, רמאי, שקרן, ללא עמוד שדרה, חסר מידות, שפל, צבוע, בוגדן. גוי בצ'כוסלובקיה פי 1,000 יותר טוב ממנו. יש לו יותר יושר, יותר מילה זו מילה. אז מה אתה רואה? שבן אדם בלי תורה, הנה אלה היו לומדים תורה, הם לא היו ככה. עושים כיפה זה קל, החלק הקשה זה הלימוד והשינוי המידות, שמירת המצוות, מה שנקרא, אל תהיה דתילוני. תהיה עבד השם האמיתי, מה זה דתילוני? רגל פה, רגל שם. רגל אחת בישיבה, רגל אחת בחוף הים של תל אביב. איזה מין בן אדם אתה, תבחר. הרי אליהו הנביא אמר לעם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. ואם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אי אפשר להיות חצי יום דתי, חצי יום איש מרץ. זה לא עובד. זה מה שאני אומר באמריקה. זה המצב דומה קצת, גם שם יש ימין ושמאל. רפובליקנים ימין, דמוקרטים שמאל. אז אני אומר בדרשות, הם לא אוהבים לשמוע את זה. אני אומר, בן אדם שמצביע דמוקרטים הוא ודאי רשע. ודאי. גם אם הוא שומר שבת ואוכל כשר ומסתובב עם כיפה וגם ציציות בחוץ. ודאי רשע. מי שמצביע יאיר לפיד הוא ודאי רשע. לא צריכים לבדוק עליו כלום. חזקה שבן אדם רשע גמור. מי שמצביע אביגדור לימרמן, ודאי רשע. מי שמצביע גדעון סער, ודאי רשע. לא שאחרים טובים. שלא תחשבו שאני איזה תומך ליכוד גדול. זה הרע במיעוטו. יש לך את הרע במיעוטו ויש לך את הכי גרוע. מה אתה הולך לאנשים שמצהירים על זה שהם ישרפו את התורה? אנשים שתומכים בהפלות, בלרצוח פה ילדים. כל שנה רוצחים כאן 40,000 ילדים בהפלות. כבר 2 מיליון נרצחו מאז קום המדינה. אחר כך הם בוכים על איראן, יזרקו עלינו פצצה, יהיה, עשו, קורונה, ימותו. כל הרעש והצלצולים, 8,000 מתים. וחלק מהם במילא נפטרים, הרבה זקנים. אז כמה? אז נגיד 3,000, 4,000. חלילה, אני לא מזלזל באף אחד, כל אדם זה עולם ומלואו. אבל איפה זה ביחס ל-40,000 הפלות כל שנה, במשך 80 שנה כמעט כבר? מה, איפה הצביעות הזאת? מאיפה היא באה? ושלא לדבר על המתנגדי חיסונים, זה בכלל לא מובן. נגיד שאתה באמת חושב שהחיסונים הם גרועים והם יהרגו ויביאו כל מיני מחלות, נגיד, בסדר. אבל אתה חייב להודות שהחיסון לא הרג 1/1,000,000 מכמות ההפלות שהיו פה. לא מתו פה 2 מיליון בגלל החיסונים, נכון? זה כולם מודים. וגם לא מיליון וגם לא 100,000. אז אני לא מבין, אם אתה כזה קנאי לחיי אדם,
אז למה אתה לא הולך על ודאי רצח, אלא על דבר של אחד לאלף או מיליון, שאולי יזיק, אולי. אולי נזיק, אולי יזיק. בסדר, לא נכנס לוויכוח הזה. איפה האמת שלך? אם אתה עושה את זה לשם שמיים, אכפת לך מחיי אדם של יהודים, ולכן אתה כל היום בוואטסאפ ובפייסבוק, וכל היום צועק ומשתולל ומקלל ומאיים על רבנים גדולים שתרצח אותם, בגלל שהם אומרים להתחסן, אז איפה היית עד היום בעניין הפלות? איך זה שמילה אחת לא הזכרת על זה עד היום? ושם רוצחים את כל הנרצחים צדיקים, ילדים קטנים. עוד לא חטאו. פה חלק מהאנשים שימותו מהקורונה, או נגיד מהחיסונים, רובם רשעים. רובם מחללי שבת, חלק מהם הומואים, חלק מהם גנבים גדולים, חלק מהם שונאי תורה, חלק מהם בכלל לא יהודים גם, שונאי ישראל, ישראל ביתנו. אז שפה הורגים 40 אלף צדיקים כל שנה, שכל אחד מהם שקול כמו 10,000 מהרשעים האלה על המשקל, זה לא מפריע לך. אבל שהרגו כאן איזה כמה רשעים וזה בגלל איזה חיסון או משהו, זה הורג אותך. הכל גאווה שרוחה, כולך גאווה, כל בלוף. לא אכפת לך מחיים, לא אכפת לך מכלום. אכפת לך שלא עושים את רצונך. זה מה שאכפת לך. זו האמת. זה לא משנה, דתי או חילוני. מי שמלא בגאווה, חייב להשליט את רצונו. חייב. ואם לא נכנעים לו ולא משתחווים לו, כמו אמן. ראיתם, כל העולם משתחווה לאמן. אתם יודעים איזה אמן, איזה עשיר הוא היה? אמן היה יותר עשיר מהחשברוש, והחשברוש היה בשליטה של 127 מדינות. אפילו ארצות הברית לא שולטת ב-127 מדינות. אז אם החשברוש שולט ב-127 מדינות וכולם משלמים לו מס, והאמן יותר עשיר מהחשברוש, הוא נותן לו כיכרות כסף כדי להשמיד את עם ישראל, אז מה הבעיה שבן אדם אחד לא משתחווה אליך? כל העולם משתחווה איפה שאתה הולך. יהודי אחד, רב מהסנהדרין, הוא לא סתם יהודי, עוד חיה בסנהדרין, זה רב גדול של היהודים, אז הוא לא מוכן להשתחוות אליך, אז מה קרה? תעלי מים. נהרוג את כל היהודים בגלל זה. נהרוג מאות אלפים, מיליונים, למה אחד מהם לא משתחווה לי? זאת המציאות, רבותיי. בן אדם צריך להיות מודה על האמת. לעולם יאדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. תהיה איש אמת, יהדות זה אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. יש לקדוש ברוך הוא אין סוף מעלות טובות. אבל הוא בחר לחתום את שמו במילה אמת. כן? מה זה אשר ברא אלוהים לעשות? בסופי תיבות, אמת. זה החותם של הקדוש ברוך הוא. ואדם בחיים לא יכול להיות צדיק אם הוא נוכל. רוב האנשים לא רק נוכלים לציבור, הם לעצמם נוכלים. על עצמם הם מרמים כל יום. אם היית יושב ומראיין את עצמך, בוא נעשה ראיון. משה נגד משה. ראיון. משה כהן מראיין את משה כהן. אתם מוכנים לעשות את הרעיון הזה? מקווה שאין פה אחד בשם משה כהן פה. אבל סתם אני ממציא שם. פלוני בן פלוני. שלום אדון משה, בוקר טוב. שמח שבאת לאולפנינו. תגיד, יש לי כאן רשימה של דברים שהייתי רוצה מאוד לדעת אם אתה עונה על הקריטריונים. איך היית מדרג את עצמך, ענב או גאפתן? אבל פה אין, מכונת אמת מחוברת אליך, אתה לא יכול לשקר. גאפתן גדול, נקסט. חרוץ או עצלן? עצלן גדול. לקום לעשות לי כוס תה, 3 שעות אני יושב ונלחם בעצמי עד שאשתי נכנסת. שרה, איפה היית עד עכשיו? 3 שעות אני מחכה לה. אחרי שנייה, את יכולה להכין לי תה? בשביל זה חיפשת אותי. הוא לא יקום מהכיסא עד לכיור. עצלן גדול. מעלה, קנאי או אחד שמפרגן, הורג אותי. מישהו הרוויח, אני לא ישן בלילה.
מישהו קנה אוטו ואני עומד בתחנת אוטובוס עם המטריה, אני כבר על סף לחנוק אותו. כבר עשיתי כמה שריטות לאנשים עם המפתח. מה, לך יהיה ואני יושב פה באוטובוס עכשיו? אז אני לא כזה, טוב, קניים, אין מה, צער עין. עצבני או רגוע? מה זה עצבני? אנשים פוחדים להגיד לי בוקר טוב. אני איש... היה לי איזה בעל תשובה פעם, היה איש עסקים, היה לו... בית חרושת של סמלות מפוארות, של ה... כמו חתונות, אבל לא של הקלה, של אימא של הקלה, ואתה יודע, המפוארות האלה. משהו רציני, הוא היה מייצר בהונג קונג, כל מיני מקומות, מביאים למנהטן, $10,000 כל סמלה אז הייתה. אז, לפני מעל 20 שנה. קיצור, הבן אדם התחיל לחזור בתשובה, מבין שכבר הביזנס הזה הוא לא יכול להישאר בו, למה? כל היום מסתובבות מסביבו דוגמניות גויות. אז הוא אומר, מה, אני הולך לישיבה, אני בא לפה לעבודה במנהטן, כל הזמן מסתובבות אלה מלידים, מחליפות בגדים, לא. זה לא בעל תשובה, בן אדם צריך לצאת מהעולם הזה של הבלוף. אבל היה, הוא היה בן אדם הזה מצד אחד איש אמת, בלי פשרות, באמת, במדרגה גבוהה, כלומר, הוא רואה אמת, הוא נדלק, אין כזה דבר. נוח לו, לא נוח לו, זאת האמת, מה אכפת לי? חייבים לעשות. מצד שני, קריזיונר כזה לא פגשתם. רק שלא תעצבן אותו, הופך עליך שולחן בפנים. נדיר. ככה, ככה היה. בוערת בו האמת, המצד שני עצבני, ואם אתה מעצבן אותו, רואה לך מיומדים. עכשיו, שהיו מצבנות אותו אחד הבחורות במפעל, אז עכשיו הוא אמר, כדי לשמור על עצמו לא לעשות עבירות עם הבחורות, הוא התחיל לשים כובע שחור. כי איזה בחורה גויה תתחיל לדבר עם בן אדם עם כובע שחור? היא בעצמה מתביישת. אז מה קרה? הוא בא למשרד עם כובע שחור. עכשיו, כל פעם שהוא רצה לצאת ולצרוח על איזה אחת מהן, לא נעים לבוא עם הכובע השחור, כי הוא הבין שזה חילול השם. אז הוא היה מוריד את הכובע, ואז רץ, יוצא מהמשרד שלו במסדרון, מחפש אותה, מה זה? אז יום אחד הוא אומר לי, בוא נע, תשמע, אני כזה אפס. הגעתי למסקנה, כל הדעת, כל זה, אני לא שווה גרוש. אני אומר לו, למה? הוא אומר, תראה, זה עצבני אני, כל דבר. הוא אומר לי, אתה יודע איזה בושות היום היה לי במשרד? אני אומר לו, מה? אומר, רציתי להסתער על אחת הבחורות, איך שהורדתי את הכובע, כל הבחורות רצו לחורים שלהם בבעלה, כי הם יודעים כבר כל פעם שאני מוריד את הכובע, מישהו פה הולך לחטוף. פתאום הבנתי. שומעים? פתאום הבנתי. מוריד את הכובע, כל הבחורות רצות נועלות את הדלתות. למה? יודעים, עכשיו הולך לצרוח ולהשתולל. אני צריך לשלוט אותו בעצמו, אתה לא בעל חיים. בקיצור, הרעיון ממשיך. האם אתה אוהב תורה? אני אוהב תורה. כמה שעות ביום אתה לומד? פעם בשבוע אני בא לאהבה ואחווה, בדרשן, פעם בחודש. אני בא לדרשן. או אני בא, יושב שתי דקות ויוצא, כמו שיצאו פה איזה חמישה עכשיו. למה? לא מתאים להם לשמוע מוסר. מחפשים, איך אומרים באנגלית? זה נקרא comfortably numb. אתם יודעים מה זה? בעברית זה נשמע, זה קשה קצת לתרגם את זה בעברית, אבל זה רדומים בעונג. כלומר, טוב לי להיות רדום בדמיונות, באשליות, עד שהאשליה תתפוצץ לי בפרצוף. איך אומרים הארץ, החבר'ה, שנגיע לגשר, נחצה אותו. מי אמר לך? מי אמר לך שתחצה אותו? שתגיע לגשר, כבר יהיה מצבך אנוש. אתם יודעים, יש איזה שיר מפורסם של רבי נחמן מברסלב. כל העולם כולו, גשר צר מאוד. שיר שתפס. כולם שרים אותו, אפילו החילונים. תגידו, אני אשאל לכם שאלה. שרב גדול כותב שיר, אתם מבינים שיש בו הרבה חוכמה, נכון?
זה לא שלמה ארצי, פתאום מתחיל ביום רביעי, פתאום הוא קופץ עכשיו לשמש, ופתאום קופץ לדגים. אין שום קשר בין מילה למילה בשיר. סתם, פסקה אחת, דבר על אמא שלו, פתאום קופץ לממשלה, פתאום לאחמד הערבי. מה שייך ביניהם? לך תפענח עכשיו. צריך על זה רשי. רשי ותוספות. מה התכוון המחבר? אולי זה היה, אני יודע, בין צינגלה לצינגלה, זה מחליף אווירה. אבל שרב גדול כותב שיר, תראו את השירים שכתבו כל גדולי הרבנים, אבן גבירול ואחרים, יש בהם עומק עצום. עומק עצום, כל המזמורים שאומרים בראש השנה, כיפור, תסתכלו לך אלי, תשוקתי, איזה מילים. אתה רק מתחיל לשיר את השיר, יורד לך דמעות של עונג. אז מה קרה? אז הוא כותב כל העולם כולו גשר צר מאוד. שאלתם את עצמכם למה הוא לא כתב כל העולם כולו דרך צרה מאוד? למה דווקא גשר? כל העולם כולו דרך צרה מאוד. מה יש יותר, גשר או דרך? יש דרכים. גשר פה ושם יש. אז מה? אבל אפשר גם דרך צרה מאוד. דרך צרה, איך אומרים, משתחל. אלא רבותיי, החיים של היהודי חייבים להיות כל הזמן בתנועה קדימה. יושב בטל כמת דמי, כתוב בגמרא. מי שיושב בחוסר מעש, מה שנקרא בימינו רואה משחק של ביתר. יושב בטל. פצח גרעינים. מישהו בעד בחתיכת סמרטוט, איזה עושר. אחד מאוגנדה הגיע, בום, הכניס פיצוץ לחתיכת אור. 20,000 אנשים קופצים על הגדרות, כאילו שהבת שלהם מתחתנת או משהו. בחתונה של אחותו לא ככה בכה מאושר. תראו איך טמטמו אותנו פה. ועכשיו כל אוהדי ביתר רוצים לחנוק אותי. אתה המטומטם, לא אנחנו. ימים יגידו. אחד שהגיבור שלו זה אחד שבועד בחתיכת סמרטוט לרשת, או אחד שרוצה לעשות את רצון הבורא. מי ביניהם המטומטם האמיתי? ימים יגידו. בקיצור רבותיי, הוא אומר לך ככה, יש דרך אפשר ללכת בצד ולנוח, לעצור ולישון. על גשר אי אפשר לעצור, חייבים כל הזמן להיות בתנועה, אי אפשר. אתה לא יכול, אין מקום בדרך גשר לעמוד בצד. לכן הוא בחר את מילותיו בקפידה. כל העולם כולו גשר צר מאוד, אתה חייב להיות בתנועה חביבי. אין זמן לבזבז. יש את המשל המפורסם, העולם הזה הוא כמו חנות מקולת. בעל המקולת, החנווני, זה הקדוש ברוך הוא. האנשים זה הקליינטים. והקדוש ברוך הוא רושם בפנקס. תרשום, פעם היה, אני לא יודע איך זה היום בארץ, היום הכל סופרמרקטים, פעם היה חנויות מקולת. גרשון, תרשום. הוא כבר 20 שנה רק רושם. תוריד קצת מהחוב. פעם אחת שאלו את החפץ חיים על כל הצרות שהתחיל בעולם, מלחמת העולם וזה. שאלו את החפץ חיים, מה הולך עכשיו? החפץ חיים אמר, תראו, יש בעל מקולת. במשך שנים אנשים באים אליו, תרשום, תרשום, נחמד, רגוע, לא מלחיץ, לא מטלפן, לא דופק בדלת, לא מפריע. תשלם טוב, לא תשלם, תמשיך לקחת. בהקפה. יום אחד בעל המקולת החליט ללחוץ על כולם אישית לוחצת. כל קליין שנכנס, תרשום, יש לך פה כבר 2,000 שקל. אתה חייב לבוא עד סוף השבוע לחסל את החוב. עוד אחד מגיע, אתה חייב כבר 2,500, אתה חייב עד יום שבוע הבא לחסל את החוב. אין יותר לרשום. אני רוצה כסף תוך כמה ימים. עוד אחד, נתקשר לאנשים, תבוא בבקשה לשלם, תבוא בבקשה אדוני, יש לך פה חוב. כל השכונה מתפלים. מה זה, אנחנו שנים קליינטים שלו, אף פעם לא לחץ. באים אליו, אומרים לו גרשון, מה אתה בלחץ? מה פעם ברחנו לך עם הכסף? למה אתה פתאום לוחץ, לוחץ? 10 פעמים טלפנת לנו, איפה הכסף? אומר להם, יום שלישי הבא אני סוגר את החנות.
אין יותר. לכן אני רוצה שכל אחד יבוא ויסגור את החובות. זה מה שהחפץ חיים אמר על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה לסגור את החנות, לגמור עם העולם הזה. אז הוא מתחיל אישית לוחצת, מלחמת עולם ראשונה, מלחמת עולם שנייה, בלגן, קורונה, מלחמות, צרות, מה זה? אתה לא יודע מאיפה זה בא לך, כל שנייה משהו חדש. כמו אחד שמחזיק בחבל, איזה בריון, ויש 10 אנשים מושכים בצד השני, מכירים את זה? הוא מחזיק, הוא לא זז, הוא רק מחזיק, והם מושכים, מושכים, לא מצליחים להזיז אותו. בריון, הר אדם. אז בינתיים כבר 10 דקות הם מושכים, מילימטר הוא לא זז. הוא מחייך גם, מחזיק ככה עם שתי ידיים, והם אומרים, אי אפשר להזיז אותו, זה פיל. עד עכשיו הוא לא משך, הוא רק החזיק. עכשיו הוא מתחיל, הוא עושה ככה, עם החבל, הוא עושה להם גלים. הראשון נופל, השני נופל, השלישי מתנדנד. זה עכשיו העולם. עד עכשיו יש לו רק החזיק. עכשיו הוא מתחיל לנענע את כולם. לעלות על מטוס זה מבצע לא מובן. כדי להגיע מאמריקה לפה, אתה יודע כמה תחנות אתה צריך לעבור? ללכת לעשות בדיקת PCR. אחר כך... אחר כך אתה מגיע לשדה, את כל הניירות אתה צריך להראות להם שעשית חיסון, בדיקת PCR, עוד פעם בדיקה, אתה עובר מסקיורטי, אחר כך בגלל שאתה יהודי ואתה טס לישראל, יש עוד בדיקה. בגייט עצמו. אחרי זה שאתה מגיע, עוד בדיקה. רק נחת אצל אמא שלך בבית, שולחים לך טקס, אל תשכח, ביום השלישי עוד פעם. עוד פעם בדיקה. כמה בדיקות. בעלה, והפקדתי עליכם בעלה. יש פה בקשה. אבא של סן, נכון? איפה הוא פה? כן. שמעתי על הנס שהשם עשה לך, ברוך השם. בעזרת השם, אני מברך אותך שתחזור לאיתנך, תהיה לך רפואה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. בעזרת השם, לעולם שלא תשכח את הנס הגדול. לא לקחת את זה כמובן מאליו. כי טבע האדם, ככל שחולף יותר זמן, הוא שוכח מהנס שהיה לו. ולכן תדע לך, זה עצת היצר הרע, כי היצר הרע מעוניין שהאדם ישכח. כי כל עוד הוא לא שוכח, אז הוא מחזיק טובה לקדוש ברוך הוא. אני אספר לכם סיפור אצלי, אז בעזרת השם אני מברך אותך שתזכה להאריך ימים, לראות נכדים, לראות נינים, ולהיות צדיק גמור בעזרת השם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כשאני הייתי בצבא, לפני פסח, אז עוד היה כבוד לפסח. היום רוצים לבטל גם את החוק איסור חמץ בצבא. מה נעשה? רוב החיילים גויים. מה אתה יכול לעשות? רוב החיילים גויים. הביאו לכאן 1,000,000 אנשים מחבר העמים, 960 אלף מהם היו גויים. עכשיו זה כבר דור שני, אז יכול להיות שמעל 1,500,000 כבר. הם מתגייסים, אתה לא יכול לעשות כלום, הם לא יהודים. מה אתה רוצה מהם? לקפות עליהם לאכול מצות? בעיה. אז זה לא היה ככה, הצבא היה כמעט כולו יהודים, חוץ מכמה גששים, דרוזים. היה איזה בחור אחד בלונדיני חיים, ואני הוטל עלינו לנקות את המכונה של שטיפת כלים. מכונה ארוכה, כמו מפה עד לקיר, היא הולכת עם גלגל כזה עגול, שהוא לוקח את כל המגשים עם הכוסות והצלחות, והוא הולך מסביב, הוא נכנס לתוך המכונה, יש מברשות, משהו כמו קרוש, רק בקטן. אבל נתקעים שם, שירות לפירורי לחם, בשרים, אתה יודע, יש מסננות. אז עכשיו יש שתי דלתות מפלדה, מאוד כבדות, אולי 40 קילו כל אחת. השם עוד להרים אותם, ויש עם זה וו, מתלה, וו. אתה צריך להרים את זה עם שתי הידיות, לתלות את זה על הוו, ואז אתה מכניס את הראש בתוך המכונה, ומתחיל עם המטטה כזה מקש, לנקות בפנים. עכשיו,
אני עם הראש שלי בפנים, והחיים הזה עם הראש שלו בפנים, מהצד השני של המכונה. כמו שתי חלונות. שנינו, אנחנו ראש בראש, מטר בינינו מרחק, שנינו מתכופפים ועם איזה מנקים שם את המכונה. עכשיו אני גם ככה סובל מהגב, כאבי גב, אז להתכופף ככה כמה דקות, מתחיל הגב שלך, כאבי מוות. אז אני אמרתי, אני חייב להזדקף, למה אני כבר לא יכול את הכאב הזה. הזדקפתי, הוצאתי ככה את הראש, זה החיים הזה, מרוב ייאוש, זרק שם איזה משהו, המכונה רעדה, הדלת 40 קילו פלדה. היא קפצה ונפלה. הרגשתי אותה בבלורית שלי ככה. זאת אומרת, חצי, לא שנייה, עשירית השנייה. אם הייתי מקופף לגמרי, זה שובר לי את עמוד השדרה. ואם הייתי יוצא עשירית השנייה קצת יותר לאט, זה היה קורט לי את הראש. הייתם צריכים לראות איך זה נפל. פום! וזיזע שם את כל המכונה. זה או משקל רצח. נו, איך לא חזרתי בתשובה? איך? איך אפשר לראות כזה דבר? מה, זה יכול להיות מקרה כזה דבר? יכול להיות מקרה כזה דבר. אבל בן אדם, הוא בוחר במה הוא רוצה להאמין. תזכרו מה השם אמר למשה. אתה חושב שאנשים יש להם ספקות אם התורה אמת, אם אני קיים, אם אני משגיח, ובגלל זה הם רשעים? בדיוק הפוך. הם מחליטים אם הם רוצים ללכת אחרי התאוות שלהם, ואחרי שהם רוצים לעשות את כל התאוות שבעולם, הם כבר מוצאים תירוצים. כי השכל הוא שמש לרצון, כמו שאומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר, לא הרצון הוא שמש של השכל, אלא השכל הוא העורך דין של הרצון. יש לך רצונות, אתה רוצה עכשיו לאכול בשר. אומרים לך, הנה יש פה מסעדה, אבל זה לא בדעת, זה לא... אין שם השגחה טובה. יש שם השגחה של מתן כהנה. עכשיו אתה תאכל את זה, הלך לך על הנשמה, נגמר הסיפור. טרפות. אז עכשיו, אתה מלא בתאווה. קשה, קשה, אני רעב, איזה ריח, איזה סטייק. זה המבורגר טוב. לא נורא. אולי מתן כהנה חזר בתשובה. נכנס, אוכל. עכשיו, בזמן שאתה נכנס לאכול, הרי המצפון שלך מפריע. איך אתה לא מתבייש? אתה בחור ישיבה, אתה חזרת בתשובה, אתה מטיף לחברים שלך, אתה אומר להם לאכול כשר, הפכת להורים שלך את כל המטבח בבית. עכשיו אתה ככה בשנייה מוכר את הכל, את ההלכה ואת האמת, ואתה נכנס לאכול, אז קשה לך, נכון? כי עכשיו הקטגור, התובע שבתוכך, הוא מתקיף אותך. אז מה עכשיו, איך תגן על עצמך? יש לך גם סנגור בתוך הראש. הבדצים זה הכל ביזנס. מה אתה באמת מאמין שיש הבדל בין רבנות לבדץ? מה, הנה, זה יש לו זקן, וזה יש לו זקן, זה יש לו כיפה, זה יש לו כיפה. אז מי אמר שזה יותר טוב? עזוב, הכל ביזנס. מאיפה באים כל המחשבות האלה? השכל שמש של הרצון. הרצון, יש לך רצון לעשות עבירה, והשכל מיד מתנדב לתרץ לך למה מותר. איפה זה כתוב, מי יודע? איפה זה כתוב בגמרא? לא ביקשו לעבוד עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם את העריות. שומעים או לא? מה פתאום בני ישראל רקדו סביב העגל הזהב? עגל הזהב. מה פתאום רקדו סביב עגל הזהב? אני שואל אתכם, מה, הם שמעו את הקדוש ברוך הוא? איך עכשיו פתאום הם רוקדים סביב עגל? מה, עד כדי כך, כל כך מהר הם שכחו את השם? אני שואל, אם עכשיו אנחנו היינו במעמד הר סיני, כולנו, אנוכי השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים, לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי, וראינו את כל הניסים שם במצרים, וקריאת ים סוף,
ושומעים עכשיו את הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו בהר בוער, באש, ועשן, וכל שופר, והרצפה רועדת. משה ידבר והאלוקים יעננו בקול. למה כתוב בקול? שלא יבואו הליצנים היום ויגידו, עזוב, מה אתה באמת מאמין שכולם שמעו את השם מדבר עם משה? אלא משה היה עושה, השם, תגיד לי מה בקשר לזה, רגע, אוקיי, השם אמר לי ככה להגיד לכם. גם זה דרך. לך עכשיו תאמין מה הוא שמע. לכן כתוב, השם והאלוקים יעננו בקול, שכולם ישמעו. אם לא היה כתוב בקול, אתה יודע איזה חגיגות היו עושים היום על החרדים היום? לא שלא עושים, הם ככה עושים. ראית איזה בלוף, כל התורה הזאת בלוף, הנה משה, דבר ואלוקים יעננו. איך ענה לו? טלפתיה. משה דמיין. לכן כתוב בקול. אז איך יודעים שזה באמת היה? אולי זה שקר? אולי משה בעצמו כתב בקול, אולי הוא מתכנן, הוא בונה לעצמו אליבי. מי אמר שזה באמת היה בקול? אם אתה כבר חושב, תחשוב עד הסוף. נו, מי יכול לענות לי תשובה? איך יודעים בוודאי שזה היה? פשוט מאוד, חשבון פשוט. פשוט מאוד. הנה יושבים פה הרבה אנשים פה הלילה בתל אביב. נכון? אני בא עכשיו ואומר לכם, רבותיי, כולכם ראיתם איך אני דיברתי עם בורא עולם וכולכם שמעתם את הקולות. אני פתחתי לכם את הים, הוצאתי אתכם מהבית סוהר, מהעבדות, הבאתי אתכם עד לפה, אני מוריד לכם לחם מן השמיים, נותן לך עכשיו רשימה של ניסים. אם אחד מהניסים שאני עכשיו אמרתי לכם לא קרה לכם, הרי אתם יודעים שזה לא קרה לכם, נכון? אם אני אומר לכם, כולכם שמעתם אותי מדבר עם אלוקים, וכל העם רואים את הקולות כתוב, אז אם זה לא נכון, אז מה הייתם עכשיו אומרים? סליחה רגע. מחילה, אדוני, מה אתה מספר לנו שהשבעתי? מה, אנחנו לא יודעים מה שמענו? מה, אתה מכריח אותנו להאמין ששמענו את אלוקים מדבר איתך? לא שמענו. אנחנו פה ולא שמענו. אני יכול להביא לכם ספר שכתוב בו ששמעתם אותי מדבר עם בורא עולם אם זה לא קרה לעיניכם? מי יעשה כזו שטות? מי יאמין לזה בכלל? אחרי שיראו את הטעות הראשונה בספר, יעיפו אותו בפרצוף של משה. זה במקרה הטוב, במקרה הרע גם יסכלו אותו למוות. למה? כי הם יהיו מלאים בזעם. איזה זעם? הרגע הוא אמר להם שהרבה מהם צריכים להתגרש. אתה נשוי לדודה שלך, עכשיו יש לך ציווי, ערווה דודתך לא תגלה, דודתך היא. צריך להיות איתה. מה זאת אומרת? יש לי 10 ילדים איתה. אבא שלי יש לה אחות צעירה. אבא שלי בן 50, אני בן 25. לאבא שלי יש אחות אחרונה במשפחה, בת 20. אני בן 25, בן של אבא שלי. התחתנתי עם אחותו שהיא בת 20, מתאים, 25 ו-20. התחתנו, היא דודה שלי, הבאנו 10 ילדים. עכשיו יורד אדון משה, מביא לנו תורה. רבותיי, אין צר לי לבשר לכם, אבל מהיום ועד אסור לאיש לגעת בדודה שלו. ואחד מהאיסורים, וכל העם בוכים כתוב, על הריות כולם בכו, זה אסור, זה אסור, כהן אסור לו גרושה, פתאום ירד עליהם גזרות. אז האינטרס שלהם עכשיו לשתף פעולה עם משה, או אדרבה להילחם בו עד בחירוף נפש כדי להתפטר מהגזרות. נכון או לא? אז איך פתאום כולם אמרו נעשה ונשמע? אפשר לעבוד על אנשים ככה בעיניים? מי יאמין לשטות הזו? חשבון פשוט, אנשים לא עושים חשבון. מי יאמין? למשל, מוחמד, קוראן. אין שם מילה אחת שמוחמד פונה לאנשים, אתם ראיתם, אתם שמעתם, בדיוק להפך. אני הייתי לבד במדבר, ירד אליי המלאך גבריאל ונתן לי ספר. כמה עדים היו שואלים אותו? לא היו עדים, הייתי לבד. למה מוחמד לא הביא איזה כמה ערבים שיעידו בתשלום? יכתוב להם על נייר את הסיפור. אחמד, תלמד. מוסטפה, תלמד. סעיד, תלמד. מחמוד, תלמד. מה זה תלמד? תלך 1,000 דולר כל אחד.
מה אנחנו צריכים להגיד? תגידו שירד אור מהשמיים, כולכם נפלתם על פניכם, ובא אליי המלאך, נשק אותי ככה על הראש, נתן לי קצת חומוס עם זאטר, ונתן לי עכשיו ספר ואמר לי, אתה הנביא החדש. ונתן לי ברכה ואמר לי, אתה איש האלוהים. זה כל מה שעליכם להגיד. וכל אחד מכם $1,000. אתם מסכימים? למה לא? מה אכפת להם לעשות $1,000? יאללה, מסכימים. חוזרים חזרה לעיר, רבותיי, بسم الله الرحمن الرحيم יש לי חדש לראות, מה? אני הנביא החדש. מה אתה מבלבל את המוח עכשיו, אתה נביא? לא, כן, כן, הייתי במדבר, ירד אליי על מלאך, הוריד לי את הקוראן, תראו. ויש עכשיו חמישה חבר'ה שם. וואלה, בחיית אללה, וואלה, כן, זה היה באמת. וכולם חורים מהנייר, מה היה? מהמלאך. אז הנה, יש לך חמישה עדים. הרי כתוב, פי שני עדים יקום דבר. למה? זה כבר עדות משכנעת. אחד אמר והשני אמר, ומתאים, הפרטים מתאימים, אף על פי שכל אחד יעיד בחדר אחר, אז כנראה שזה באמת היה. ואם יש חמישה עדים, עוד יותר, ואם יש 50, עוד יותר, ואם יש 1,000, עוד יותר, ואם יש 3 מיליון, בכלל אין מה להתווכח. אז למה מוחמד לא הביא איזה כמה אנשים משוחדים שיעידו? היה עדיף לו להגיד שהוא היה לבד, שכבר יהיה 50% על הדת שלהם לעולם, אף פעם ה-50% ספק הזה לא ירד. כי זה מילה שלו נגד מילה של המאמינים. אין הוכחות, זה לא כמו אצלנו, מיליונים שמעו את השם מדבר עם משה. לכן כל העולם מקבל את התורה של היהודים, ערבים, נוצרים, כולם מודים. המקום היחיד שמכחישים את מתן תורה זה יהודים פה בארץ. אין אף ערבי בעולם שמכחיש, גם לא נוצרים. כולם מודים, בורא עולם בחר בעם ישראל, זה עם הנבחר ונתן להם ספר. זהבי העצבני. מי? זהבי ברדיו, כל הזמן לא מאמין. זהבי הכדורגלן לא מאמין, הוא דווקא שמעתי שהוא מאמין. אבל אני לא חי פה בארץ, לא מכיר שדרן. שדרן ברדיו חילוני, מה אתה מצפה ממנו? שיהיה משה רבנו? מילא רדיו חרדי, אז אולי יושב שם איזה רב, נותן דברי תורה. בסדר, מה אתה מצפה? מי נמצא במדיה? רק שמאלנים. רק שונא השם וערב רב, ושונא תורה. מי? אתה ראית פעם איזה כתב חדשות שהוא אוהב תורה? חוץ מזה כתב לענייני הערבים שחזר בתשובה, יחזקאלי. חוץ ממנו, אתם ראיתם פעם איזה מישהו שהוא מדבר בטלוויזיה חילונית, נותנים לו לדבר דברי תורה? איפה יש כזה? בקיצור רבותיי, אנחנו ממשיכים בשאלון. אתה ממשיך לדבר עם עצמך. אם אתה כל כך אוהב תורה, כמה אתה לומד? כלום. האם אתה שומר על העיניים? בכלל לא. כל היום רואה תועבה ובחורות וסרטונים לא צנועים ולא יודע מה. האם אתה שומר על האוזניים? לא שומע לשון הרע ורכילות ודברי כפירה? גם לא. האם אתה שומר על הפה? לא לנבל את הפה ולקלל ולהתעצבן ולגדף ולהגיד דברים שאסור להגיד? לא. האם אתה מאמין בקדוש ברוך הוא באמונה שלמה שכל הפרנסה היא ממנו? מה פתאום, אני לא אעבוד, אני אהיה רעב ללחם. האם אתה מאמין שאפשר להתעשר גם בלי אוניברסיטה? לא מאמין. קיצור, אחרי ששאלת את עצמך 1,000 שאלות, התשובה היא, בכולם קיבלת מינוס. והציון שלך הוא 0, לא 1, 0. ואתה עוד חושב שאתה דתי. איך אפשר להיות דתי? גאוותן מפוצץ מגאווה, קנאה, כעס, מידות מושחתות, חמדנות, חוסר פרגון, לא עושה חסד, אנוכי, כפוי טובה, עובר על כל העבירות שבתורה, לא מקפיד, לא שומר על העיניים, לא שומר על הקדושה, פגם הברית, מה לא? סוף אומר, אני מת על הקדוש ברוך הוא. כמו אחד שאומר לאשתו, אני מת עלייך, בום, סתירה.
קעקעתי אלייך, בום. פעם ימין, פעם ככה פליק. יש שאלה בגמרא, מה יותר גרוע? סתירה ככה או סתירה ככה? מה יותר מעליב? ככה יותר מעליב. אין הסבר, אבל כל העולם מודה. שאלתי, באמריקה אפילו, אנשים. איזה, אם היית מקבל סתירה לעיני כולם, ככה. או שככה. מה היה מעליב אותך יותר? כולם אומרים ככה. אני לא מבין למה. הרב, כי זה מקרב וזה מרחיב. זה מקרב? מקרב אותו לאן? לקיר. עד כאן יש שאלות לפני שמתחילים להעביר הילוך? זה היה הקדמה למבוא. עכשיו נכנסים למבוא ועוד מעט תתחיל הדרשה. יש שאלות על הקדמה למבוא? אתם נראים לי יותר מהרגועים. קודם כל אני רוצה לשאול אתכם שאלה עם יד על הלב. איך ייתכן שאתם מחייכים? הרגע אמרתי לך שעשית רעיון עם עצמך וקיבלת אפס בכל התחומים. במקום לשבת ולפקוד פה עכשיו ולהגיד, איזה אפס אני, איך אני חי בדמיונות, יואו, אני בכלל לא התחלתי אפילו. אבל אולי לא קיבלנו אפס, רק קיבלנו שלוש. קיבל שלוש, כפיים. שלוש, תוך מאה, וואי, איזה הישג. שמרו עצמך, אביך, אני יודע. לא, כרב אמרת, אולי יותר. תאמין לי שזה אפס. אם באמת נעבור דבר דבר, אני אתן לך סתם דוגמה. אבל לא יכול להיות כולם אפס. אני אתן לך סתם דוגמה. אתה שמעת על הרב עובדיה, נכון? סיפר השמה שלו, הרב חקק, דבר מדהים. הוא אומר, יום, הוא היה מגיש לרב עובדיה את התפילין כל בוקר. אז הוא קודם כל נותן לו תפילין של רש"י, אחרי זה מביא לו תפילין רבנו תם, שזה נוסח קצת שונה, סדר הפרשיות שונה. אז הוא אומר, פעם אחת בטעות נתתי לו את הרבנו תם לפני של הרש"י. עכשיו, הרבנו תם לא מברכים, זה ידעו. הרש"י זה חיוב בדין, זה הלכה. כל העולם מניח תפילין של רש"י. מי שרוצה להחמיר על עצמו, מנהג יפה מאוד, מניח רבנו תם. בדרך כלל זה רק הנישואים, אלא אם כן את החבדניק, החבדניק גם הרווקים מניחים רבנו תם. בקיצור, הוא אומר בטעות, התבלבלתי, נתתי לו תפילין רבנו תם, והוא בירך על זה. בחוץ נראה אותו דבר, אתה לא רואה הבדל. אחרי זה שמתי לב לטעות, נכנסתי אליו לחדר, הוא היה יושב עם החברי כנסת, אז היה אלי ישי וכל אלו. ישבו דנו באיזה סוגיה, יש איזה עניין בכנסת באותו יום. שואלים את הרב מה לעשות. אז נכנסתי, אמרתי, מחילה כבוד הרב, זה דחוף. היום התבלבלתי, נתתי לרב רבנו תם, ורק בסוף הבאתי לו רש"י. אז הוא אומר, הרב אמר לו, תשתדל שזה לא יקרה עוד פעם בעתיד. בסדר. אומר, אמרתי, וואו, יצאתי בזול. איך שהלכו החברי כנסת, אחרי כמה דקות, הוא ישב בחדר מהבוקר עד הלילה ובכה. נירחתי ברכה לבטלה, סליחה, מכילה, לא ידעתי, נירחתי ברכה לבטלה. כל היום הוא בכה על זה שהוא בירך על תפילין של רבנו תם, שלא נהוג לברך עליה. זה לא ממש לבטלה. הוא מברך את השם על מצוות תפילין. זה לא חושב שהוא מברך, ברוך אתה השם, אוקיי לך העולם, שר כדשה למצוותה מציוונו לאכול חזיר. זה היה ברכה לבטלה ודאי. נכון או לא? אשר כדשה למצוותה לאכול חמץ בפסח. זה היה ברכה לבטלה. גם שקר, גם מנעץ. אבל כשאתה כבר מברך על משהו נכון, למשל, אכלת תפוח, בירכת בורא פרי העץ, אתה סנילי. אתה לא כל כך זוכר. ערב השעה, אתה לא זוכר אם בירכת, חשבת שלא, היית בטוח שלא, בירכת עוד פעם. זה אומנם ברכה לבטלה, אבל זה לא בנזיד. לא שאתה רוצה לעשות דווקא נגד השם, זה טעות, טעות אנוש. ספק בכלל אם יש על כזה דבר עונש, אולי כן, אולי לא, לא יודעים. אבל
זה ודאי לא אחד שבא לעשות צחוק, כן? כמו אלה במערכונים שלהם אומרים את שם השם המפורש, עושים צחוק מזה וקוראים לכל מיני שחקני ספורט בשמו של הקדוש ברוך הוא. זה ודאי ברכות, זה ודאי מזכיר של שמיים לבטלה. ואין על זה מכילה. כתוב את זה בעשרת הדיברות, כי נקה לא ינקה, שם לא ינקה את מי שנושא את שמו לשווא. חמור, זה לא צחוק. אומר הוא כל היום בכה. כל היום בכה. זה עכשיו אחד שכל היום יושב ולומד. הוא לא יכול ללמוד. אתם יודעים מה זה? איזה נזק נגרם מהטעות הזאת? את החמש, שבע, שמונה שעות שהוא היה יושב ולומד, הוא לא יכול ללמוד באותו. כל שעה לימוד, אומר החפץ חיים, זה 60,000 מצוות. כל שעה לימוד. תאר לך כמה מאות אלפים של מצוות התבזבזו באותו יום על הטעות הזאת. הוא לא יכול ללמוד. אתם יודעים, יש גמרא... בבקשה. יש על זה כמה דעות. כתוב שהם מצאו תפילים מלפני 2,000 שנה. כן. שזה היה כפו באדמה. יש כל מיני גרסאות. יש אומרים שזה היה גרסת רש"י, יש אומרים שזה היה גרסה דווקא של רבנו תם. יש, אתה יודע שיש הרבה סוגי תפילים. זה לא רק רש"י ורבנו תם. יש איזה 24 גרסאות שונות. איך לעשות איזה תפילים? למה? כי בתורה שבעל פה יש הרבה מחלוקות. הקדוש ברוך הוא נתן את התורה שבעל פה כיהלום חומר גלם. תורה שבכתב, שחור על גבי לבן, אין מקום לטעויות. מה שכתוב זה מה שמעתיקים. אבל תורה שבעל פה, הקדוש ברוך הוא נתן את זה בידי החכמים. ועכשיו, כיוון שכל חכם, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. אין לאדם את אותו פרצוף כמו לאחרים, ואין לו גם את אותם דעות. גם אם יש שני ימנים חרדים, שהם ימנים אדוקים, יהיה ביניהם כמה חילוקי דעות, לא בהכל הם מסכימים. אם זה הגיע ממשה, זאת אומרת, אז אני אגיד לך מה, אתה יודע כמה שלבים יש בהכנת תפילים? כמה? מעל 1,000. אם אחד מהם עושים לא נכון, התפילים פסולות. אתה שומע? עכשיו יש מחלוקת בין סדר הפרשיות, שלישי רביעי או רביעי שלישי, כן. התפילים עצמם הם אותם תפילים בדיוק, אותם פרשיות, אין מחלוקת מה צריכים לשים בתוך התפילים. רק המחלוקת שנוצרה היא אם שמים פרשייה שלישית ורביעית, או בעצם זה הפוך, רביעית ושלישית, סדר הפוך. זה כל ההבדל. כל השאר זה אותו דבר. ויש בזה מחלוקת. עכשיו אני אשאל לך שאלה יותר טובה מזאת. רש"י הניח את שיטתו. מי זה רבנו תם? נכד שלו. הוא נכד שלו. מה, הוא לא יודע מה סבא שלו עושה? אז אתה רואה שהמחלוקת של רש"י ורבנו תם, זה לא התחיל ברש"י ורבנו תם, זה היה הרבה לפני. כבר לפני זה היה את הגרסאות האלה, עוד מזמן התלמוד. בזמן התלמוד כבר היה שתי דעות, כך וכך צריכים לעשות. עכשיו תשמע. אם אתה בא לרב אלישיב ושואל אותו אם מותר לפתוח פקקים בשבת, אומר לך זה איסור סקילה. אם אתה בא לרב עובדיה, אומר מותר. כל אחד מביא פלפול נפלא שמצדיק את שיטתו. ומביא לך ראיות מהתורה. למי נשמע? כתוב, עשה לך רב יצא מהספק. עכשיו נשאל אותך שאלה עם יד על הלב. נגיד שאתה תלמיד של הרב עובדיה, ואתה עושה הכל כמוהו, ועכשיו נודע לך שמה שהרב עובדיה מתיר לך לכתחילה לעשות, יש רב לא פחות גדול ממנו בתורה, הרב אלישיב, שלשיטתו מי שעושה את זה מקבל סקילה וקראת לנשמה. אתה מסוגל לעשות את זה? איך אפשר לקחת כזה סיכון? יש לך מי לסמוך, אבל אם אתה יכול לא... כל מה שאתה אומר אמת. תגיע לשמיים, יגידו לך, מה זה, עשית היסטורי סקילה. יגיד, מה פתאום, הרב שלי התיר, הרב עובדיה, הוא גדול הדור. אבל הגדול הדור השני, הרב אלישיב אמר שזה סקילה. מה אכפת לי אני הולך לפמו הרב עובדיה בהכל. אז יגידו לך, תגיד, אם זה היה שני רופאים, הרופא האישי שלך 30 שנה,
תמיד שאלת אותו מה לעשות. ויש באותו בית חולים רופא לא פחות גדול מהרופא שלך. הרופא שלך אמר, תעשה את הניתוח, אין מה לדאוג, הרופא השני אומר, אתה ודאי מת. למה לא? הנה, גם פה, זה הרופא שלי, הסתלקתי מהספק, אני רק לשיטתו הולך. הוא אומר, עשה את הניתוח, יהיה בסדר. אבל הרופא השני, גם גדול בבית חולים, אומר, זה ודאי, אתה מת, ודאי. אתה עושה או לא? פחד, נכון? בקיצור, תשמע, מי שבאמת יש לו יראת שמיים גבוהה, הוא לא לוקח שום סיכון. מחמיר על עצמו. מחמיר. כל דבר שרק אם יש דעה גדולה נגד זה, וחס חלילה עולה לשיטתו, אני מחלל שבת. בשבת לא משחקים באש. לא משחקים באש. יש דברים קטנים. הרבה, הגמרא בעצמה אומרת, ספק דאורייתא לחומרא, ספק דרבנן לכולה. אם יש מחלוקת בין הפוסקים על מצווה דרבנן, אתה יכול להקל. למה? אין על זה עונש מוות. אין על זה עונש כרת. אפשר להקל, אבל בדברים של התורה, מי יכול לקחת כזה סיכון? אתה יודע מה זה קראת? תנסה רגע לדמיין מה זה, לוקחים את הנשמה של הבן אדם, מחלל שבת, ונחרטה נפש האם מהמאה, קורטים אותו לעד ולעולמי עולמים. הרמב״ם כותב, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. אז איך הרבנים לוקחים את הספק הזה כדי לחלוג אחד על השני, זהו, מחלוקות תמיד היו, וכל אדם לשיטתו, כל אדם מצווה לפרסם את האמת שלו. ויש כללים בפסיקה. אתן לך דוגמה. לא עובדי באמת, זה לא רציתי בו אותה לוקח על עצמו, את העניין הזה שאתה מסתמך עליו, הוא יודע, כמו שאתה אומר. אני אגיד לך מה, אתה שואל שאלה טובה. נגיד שעכשיו יש 1,000 רבני בתי כנסת רגילים, רבנים רגילים, צעירים, זה בן 30, זה 35, ודאי שאף אחד מהם זה לא הרב אלישיב, או הרב עובדיה. עכשיו תגיד, אם 1,000 רבנים יגידו לך על דבר מסוים, מותר לעשות אותו בשבת. 1,000, כולם. והרב עובדיה או הרב אלישיב היה אומר, אסור לעשות את זה בשבת. למי נשמע? אז למה לא אומרים אחרי רבים פה? 1,000 נגד אחד. אלא מה שכתוב אחרי רבים להטות, זה לא בכמות, זה באיכות. זה לא בכמות. גם יבואו 100,000 רבנים רגילים, סטנדרט, ויבוא גדול עולם אחד ומכריע את כולם. אתה יודע למה? זה כמו ברפואה. אם יבואו 100 רופאים של קופת חולים, ויגידו מותר לעשות, ויבוא אחד מנתח מוח מספר אחד בעולם מיפן, ויגיד בשום פנים ואופן אל תעשה, אתה יכול להיות משותק. למי תשמע? למאה הרופאים מהקופת חולים, או לגדול הזה שבא מומחה עולמי? נכון, אז עכשיו אם יש לך שני גדולי רופאים בעולם, אחד מיפן, אחד מארצות הברית, שניהם נחשבים גדולי עולם והם חלוקים ביניהם. כמו שהרבנים חלוקים ביניהם, גם אצל הרופאים יש מחלוקות. למה לא? רופא זה רופא של הגוף, ורב זה רופא של הנשמה. שניהם רופאים. גם הרבנים מסתמכים על מה שהם למדו ושנו ותרגלו ו... תגיד, אתה חושב שהרבנים של היום הם פוסקים לפי מה שהם חושבים? הכל מביאים ראיות מפוסקים קדומים, מה? הכל זה דימויים. הנה כתב הרמב״ן, תסתכל בתשובות של הרב עובדיה, וכן כתב, וכן כתב. קודם כל, יש כלל בתורה, אלה ואלה דברי אלוקים חיים. אני עכשיו אענה לך, זו תשובה אחת לתמיד תבין. אני פעם שאלתי את השאלה שלך שהייתי תלמיד צעיר בישיבה. אם אחד אומר מותר והשני אומר אסור, יכול להיות ששניהם צודקים? אחד ודאי טועה. אז אמרו לי בישיבה, אלה ואלה דברי אלוקים חיים. אבל אני לא אחד שמשתכנע מהר. אני ממשיך להקשות קושיות. אני אומר, איך זה יכול להיות דברי אלוקים חיים? אלוקים מתכוון או ככה או ככה. אחד מהם כיוון למה שאלוקים מתכוון, והשני לא, כי הוא אומר הפוך. נכון או לא? אז איך זה מסתדר אלה ואלה דברי אלוקים חיים? התשובה, שניהם צודקים. זה גם מותר וגם אסור.
בסיטואציה מסוימת, אם אתה תביא את הראיות האלה, יצא לך שמותר. ואם תביא את הראיות של השני, יצא לך שאסור. השניהם אמרו את מה שאמרו מתוך התורה. רגע, אתה מדבר על המציאות. מבחינה הלכתית, שניהם צודקים. מבחינת המציאות, באמת שיבוא הקדוש ברוך הוא, הוא יגיד לך כמו מי הוא התכוון. לא, בטח שלא, כי אתה עושה כמו ש... ועשית ככל אשר יורוך. בקיצור, אני אתן לך דוגמה. אתה חייל, אתה חייל והמפקד שלך אמר לך לעשות משהו שהרמטכ"ל מאוד נגד זה. קיימת את הפקודה של המפקד. את מי הרמטכ"ל יעניש? לא אותך. הוא יקרא למפקד לסדר. עכשיו פה, כל עוד המפקד עשה את מה שהוא היה צריך לעשות, לא יכול לעשות לו כלום. זה שהמפקד הגדול לא הסכים, בסדר, אבל הוא נתן חוקים ועשינו מה שהוא אמר. למה להחמיר אם אני לא נענש? תגיד לי, אני אשאל לך שאלה, הכל בחיים זה רק איזה עונש אני אקבל? ומה עם רצון השם? בוא, אני אשאל לך שאלה, נגיד שנבטל כרגע את כל העונשים שבתורה. אם הקדוש ברוך הוא יורד עכשיו ואומר, רבותיי, העולם יידרדר לשפל שאין כדוגמתו, אנשים הגיעו לשיא השפל ברמה, אין כבר טעם לתת עונשים. באמת זה לא עוזר, איש הישר בעיניו יעשה. אז אני משנה עכשיו, מרגע זה והלאה, כל מי שיעשה מצוות יקבל שכר. מי שלא, אין עונש. אני מבטל את כל העונשים בתורה. אתה תפסיק לשמור מצוות? למה לא? אין עונש. ואם עכשיו הוא יגיד אין גם שכר? אם השם יבוא ויגיד לך, עכשיו תדע לך מרגע זה והלאה, מערכת השכר ועונש, שזה אחד משלושה עשרה עיקרים של התורה, בטלה. אין את זה יותר. עכשיו השאלה היא כזאת, יש בן אדם אברך, לומד 10 שנים. הוא ימשיך לשמור מצוות, ימשיך לבוא ללמוד תורה, או שהוא יגיד, כיוון שאין שכר ועונש, בואו נלך לשכב בחוף. מי שהיה איש אמת ולשם שמיים, גם בלי שום שכר ועונש, ימשיך לקיים את כל המצוות, כי הוא יודע מה רצון השם. ואני אף פעם לא עשיתי על מנת לקבל שכר. נגיד שיש לו כבר מידות מושלמות, הוא התרגל כבר, תיקן את כל המידות. ברור, אבל אני עכשיו אומר, עכשיו אין עונש, אין לו מפחד שיתרבר, מה הבעיה? שיהיה גנב, שיהיה נועף, שיהיה מקלל, מגדף, עושה את כל העבירות של אין עונש, מה אתה רוצה? אין עונש, מה יש פחד? אין גיהנום יותר, אין כף הקלע, אין גלגולים, אין כלום. רק לשאול את השלם שבדרך. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, איך אמר יוסף לאשת פוטיפר, איך אני יכול לעשות את זה להשם? יתפסו אותי, לא יתפסו אותי, אני עכשיו עם הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לעשות את זה להשם, כזה דבר. זה הנקודה, ברגע שאני מגיע למדרגה גבוהה, הוא מבין מי זה הקדוש ברוך הוא, זה נקרא עירת הרוממות. רובנו לא הגענו למדרגה הזאת. בודדים הם האנשים שמצליחים בדור הזה להגיע למדרגה הזאת, שיש להם עירת הרוממות. רוב העירה שיש שם בעולם זה עירת העונש. אני אומר גם זה בקושי יש. אתה יודע מה העירה של האנשים היום, של הדתיים? מה יגידו? זה העירה האמיתית. אם היום אתה מבטל את המושג הזה, מה יגידו? אתה יודע איך אנשים ידרדרו? אתה יודע כמה אנשים מחזיקים מעמד בדת רק מהפחד מה יגידו עליהם ברחוב? מה יקרה עם השילוחים של הילדים שלהם? זה לא באמת למה, מה השם יגיד. מה יגידו בחברה? היה לי איזה אחד כזה חסיד. אבא שלו אמר לי, אתה יכול לדבר עם הבן שלי? אני אומר לו, מה איתו? הוא אומר, הוא נהיה שייגץ. מעניין בגוגל, מה זה? הנה, החסידים יגידו לכם שם בסוף, אחרי הדרשה. משהו כמו תמה כזה, כן? לא שקץ, שייגץ, זה משהו ביידיש. בקיצור, שייגץ, שקץ, הבנו כבר את הנקודה. אני בא לדבר עם הבן אדם, עכשיו שמע, אצל החסידים יש דבר מעניין. מישהו ספרדי שירד מהדרך,
הוא מתחיל להתלבש כמו גוי. מוריד את הכיפה, מגצץ את הזקן, פאות, נובש ג'ינס, חלל שבת, קעקועים, קוקו, עד שהוא נהיה בנט. אבל אצל חסידים זה לא מוכרח שיהיה ככה. ברוב המקרים הם נשארים לבושים בדיוק כמו שהם היו בימי הפאר שלהם. זקן, פאות, כובע, מעיל ארוך, ומחלל שבת ויש לו חברה גויה. איך זה יכול להיות? איך זה ייתכן? אז אתה שואל אותו, איך זה שאתה נשאר ככה? אתה כבר נהיית גוי, אתה צריך לומר שאתה לא מאמין בתורה בכלום. שטפו לך את המוח עם כל מיני כפירה, אז איך אתה נשאר ככה? מה הוא עונה? שתי תשובות. או לא רוצה להרוג את אבא שלי בחייו, מהכבוד לאבא, או לא רוצה להרוס לאחים שלי ולאחיות שלי את השידוכים. הם לא צריכים לסבול בגללי. זאת אומרת, הוא עכשיו 20 שנה התלבש כמו חסיד, והוא גוי גמור בהתנהגות שלו, רק שלא לפגוע באחרים. לא, אפילו עזב את הבית, עבר לתל אביב אפילו. נשאר לבוש ככה, אני באו לי כאלה. אמר לי, אני נראה סטמר, אבל אני מזמן כבר לא שומר כלום. אתה שומע? אז עכשיו בא לי אחד כזה, שאבא שלו אומר, הבן שלי שיגץ. אנחנו מתחילים לדבר, ואז החסיד הזה זרק לי פצצה בפרצוף. מה הוא אומר לי? שמע, תראה איזה דברים קורים בעולם הזה. אומר לי, אבא שלי כולו בלוף. אל תתפעל ממנו שהוא איזה מישהו חשוב פה בקהילה. עכשיו, מזה אני פוחד, אני לא רוצה עכשיו לשמוע לשון הרע מבן על אבא שלו, זה לא נעים. אבל מצד שני, חייב לתת לו להוציא את מה שמפריע לו, אם יש סיכוי להחזיר אותו בתשובה, זה רק על ידי שאתה מזדהה איתו. אתה מתנגד לו, גמר איתך. אתה צריך, איך אומרים, לפחות על כל פנים לא לכפור במה שהוא אומר. אתה לא חייב להסכים איתו, אבל אל תגיד לו לא נכון, אתה טועה, אתה רשע, אבא שלך צדיק. נגמר הדיון. אבא שלי צדיק, גם ובורח. אז אתה ככה מעניין לו בראש, כדי לראות שהיא יוציא מהלב את מה שהיא. אז מה הוא אומר לי? אבא שלי כולו בלוף. אני אומר לו, נו, למה? אומר לי, הוא נותן לי $500 בחודש, שאני אמשיך להתלבש כמו חסיד. אומר לי, אם אבא שלי היה צדיק אמיתי, אוהב את השם, הוא היה נותן לי $500 בחודש כדי לשמור שבת. זה יותר חשוב מהלבוש הטיפשי הזה, נכון? ככה הוא אמר לי. אתה שומע? אז הוא אומר לי, אתה יודע למה אבא שלי נותן לי $500? זה לא מעניין אותו כל כך אם אני שומר שבת או מחלל שבת. זה קצת אולי מפריע לו, אבל זה לא רציני. מעניין אותו מה יגידו עליו ברחוב. על זה הוא מוכן לשלם הרבה כסף כדי שלא יהיו לו בושות. אז עכשיו הילד הזה קלט את הבלוף של אבא שלו. הבנת? אז מה, במילים אחרות, בא אליו השטן, אומר לו, אתה יותר איש אמת מאבא שלך. אבא שלך רב, קורא בתורה, למד גמרא, אבל אתה יותר אמיתי. ואז הוא נופל לגמרי, כי הוא עוד מרגיש שאני ביחס לאבא שלי צדיק, כבר מחלל שבת ואוכל טרפות, אבל הוא בראש שלו אומר, אני פחות גרוע ממנו. הבנת? זו המציאות. כולנו עם הבעיות האלה, זה לא אבא שלו, אבל כולנו זה אותו דבר, כל אחד אכפת לו מהשם שלו, ומה יגידו עליו, ומה יכתבו עליו, ומה השכנים יגידו. אם היינו במדרגה הנדרשת, היה לנו יראת הרוממות. היינו מתחלחלים כשהיינו נכנסים לבית כנסת. תורה הקדושה פה, השכינה פה, יש 10 מישראל, השכינה נמצאת פה. מי היה יושב רגל על רגל? מי היה מפצח גרעינים בבית כנסת? מי היה מסתכל בטלפון התמה שלו בתוך בית הכנסת? שהוא יודע בדיוק מה יש לו שם? מי? אם עכשיו היית מרגיש השם מולך, כך אור גדול, היית מעיז להוציא את האייפון שלך מהכיס? אם היית יושב עכשיו מול הרב עובדיה, או מול הבבא סאלי, או מול איזה אחד מגדולי ישראל, היית נוגע בטלפון? כל הפגישה, אתה רשום לו רב חיים קניאבסקי, והטלפון שלך מזמזם, נאנסטאפ, 20 דקות. 20 דקות, מקרה חירום, בטוח, מי מתחשב אליי 20 פעם רצוף? מי יודע מה קרה? לב שלך יורד. תעיז להוציא את הטלפון? לא,
בואי נספר לך סיפור. אני הלכתי עם איזה בעל תשובה של אחד אמריקאי לרב עובדיה. עד שמכניסים אותך, אתה יודע, צריך פרוטקציות, להיכנס. היה שם מנחה בערבית בבית שלו, ואיך שהרב נכנס פנימה, יש כאילו קבלת קהל כזאת זריזה. וכל הקבלת קהל הזו יש לה שתי סיבות. אחד, זה לקבל ברכה, ושתיים, שזה יהיה לך מצולם. זיכרון לכל החיים. ותקווה שהרב יתחיל להכניס לך כמה סתירות גם. אתה יודע, היה לו מנהל, מישהו מחבב, נותן לו סתירות. איך שאני מגיע, עכשיו אני מתאם עם הבחור הזה, שאיך שאני מגיע לרב, הוא מתחיל לתת לי את הסתירות, שיצלם. הוא עומד עכשיו, תצלם. כי אם לא מה זה שווה כל זה, לא ישאר לנו שום זיכרון מזה. אני מגיע לרב, אחרי שזה שלפניי היה שם שר האוצר, יצחק כהן, איכשהו עליו, עוד אחד, עוד, הגיע תורי. איך שאני ככה, אני בכלל לא מתרכז במה שהרב אומר לי, אני רק אומר לרב. עומד ככה. יוצא לו עם העיניים, נו. עומד ככה. נפלה עליו אימה. אני אומר, יו, לא ייתכן שזה קורה לי. זה קשה היה להשיג את הפגישה הזו. כאילו, נו. ככה עומד. טוב, נגמר הברכות, הסתירות, אני יוצא, אני אומר לו, מה זה? מה, למה לא צילמת? מה עונה לי? אתה יודע מה הם עושים לי אם הייתי מוציא את האייפון? אני אומר לו, אבל למה לא אמרת את זה לפני? שמחתי עליך. פתאום הוא קלט שעכשיו עומדים שם כל החרדים, אם הוא יוציא את האייפון, עוד מישהו מסוגל לחתוך לו את האייפון, לשבור לו את זה. מה אתה מכניס את הדבר הטמא הזה לבית הכנסת? אז הוא ככה. לא יאומן כיסו פה. אז תראה מה זה, מול הרב עובדיה, מול השמה של הרב, הרב עובדיה היה רחוק, הוא לא היה שם לב לזה בכלל. מול השמה של הרב עובדיה לא היה לו אומץ להוציא את האייפון. איך הוא מוציא אותו מול השם בבית הכנסת? כי אין לנו עירת הרוממות. הרי יש משפט, הנה תראו שם על הלוח, כל מקום שתלך, שיוויתי השם לנגדי תמיד, פסוק מתהילים. עכשיו תגידו לי, מי כתב את המשפט הזה? דוד המלך. אתם מבינים באיזה דרגה הוא היה? שיוויתי השם לנגדי תמיד, זאת אומרת לא היה שנייה בחיי שהשם הוא לא מול עיניי. ואיך יודעים שזה אמת? אולי זה גוזמה. אם זה לא היה אמת, השם היה מכניס שקר בתנ״ך? תחשבו, שם שונא שקר. כן? דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי, כתוב. מדבר שקר תרחק. שם מתעב שקר. אז איך הוא מכניס בתנ״ך שקרים? לא ייתכן. חשבון פשוט. אם אני אלרגי לשקרים, אני יכול להכניס בספר שלי שקר שמישהו אמר? לא, אני לא אעשה כזה דבר, אז השם יעשה? ודאי שלא. אז עכשיו שכתוב שדוד כותב שיוויתי השם לנגדי תמיד, משמע כל שנייה בחייו השם היה לנגד עיניו. אתם יודעים איזה מדרגה זו? אז פעם בא איזה אחד לרב מקוצק, אומר לו, כבוד הרב, אתם החרדים מגזימים. מה זה שיוויתי השם לנגדי תמיד? מה, כל הזמן אפשר לחשוב רק על השם? מה זה, אין דברים אחרים? רק השם, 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 כל הזמן השם? מה עם קצת כדורגל? מה עם קצת שחייה, ג'טסקי קצת, ללכת לדוג? מה זה כל הזמן השם? אז הרב אמר לו, אתה רוצה תשובה? אומר, כן. בשביל זה באתי. אומר, בוא אני אראה לך. היו שם שני חסידים בריונים. שומעים? נחמן, יו, נוסן, יו, תחזיקו אותו, let's go, תביאו אותו לאגן, ההוא, תפסו אותו שני חסידים בריונים, משמרת הצניעות, בוא איתנו, אני באתי לשאול שאלה, שתוק, תביאו אותו לאגן, מגיעים לאגן, הרב מגיע ככה עם הבגדי שבת, עם המקל, אז אומר לו, כבוד הרב, אני באתי לשאול שאלה, מה אתם עושים לי פה? זה כפייה דתית, מה זה פה? אומר לו, שאלת שאלה, נותנים לך תשובה. עושה ככה הרבה. תפסו לו את הראש, הכניסו לו את הראש במים.
20 שניות, הוא נלחם. הרבי עושה ככה. מרימים אותו מהסערות, והוא... הורידו אותו עוד פעם במים, חצי דקה, מרימים אותו. ככה, 20 דקות. עולה, חצי דקה, יורד חצי דקה. עולה, שנייה, יורד חצי דקה. עולה, שנייה, יורד חצי דקה. הוא משתגע, מתי ייגמר הסיוט הזה? אחרי איזה 20 דקות, הרבי אומר, זהו. אז עכשיו הוא, ככה נושם וזה. אומר לו, הבנת? פשטי? הוא אומר לו, מה הולך פה? מה אני שואל, מה אתה עושה? איך זה עונה לי על השאלה? אומר לו, לא הבנת? רוצה עוד 20 דקות הדגמה? אומר, תסביר לי בבקשה, מה אני אמור להבין מזה שהטבעתם אותי פה בנהר? אומר לו הרב, תגיד, אני שואל לך שאלה. אתה בן אדם שיש לך הרבה עסקים, חנויות, אישה, ילדים, הרבה כסף בבנקים, תחביבים, כל מיני דברים יש לך, נכון? שהכנסנו לך את הראש בתוך המים, מה הדבר היחיד שהיה לך בראש? אוויר. יהיה לי אוויר או שאני עומד למות? אוויר, זהו. שהוצאנו אותך, לקחת אוויר, הכנסנו אותך, עכשיו אתה בפנים, אתה אומר אוויר, אוויר, אוויר. חשבת על הביזנס שלך במנהטן? לא. חשבת על אשתך ועל הילדים? לא. חשבת על המשחק כדורסל שיש לך מחר בערב? לא. חשבת על כל מיני דברים אחרים? לא. על מה חשבת? אוויר. הקדוש ברוך הוא בשבילנו זה אוויר. אפשר שנייה בלי אוויר? חייב אדם לשבח את השם על כל נשימה ונשימה. שנאמר, כל הנשמה תהלל יא הללויה. נשמה, נשימה. אז מה אתה שואל שאלות? אז תראו איזה מדרגה. כל רגע כשמחו לרגל עיניך. לסיום רבותיי, אנחנו נמצאים היום בתקופה קשה מאוד, זו תקופה של אחרית הימים. הכל נחרב לנגד עינינו. זו האמת. בכל המישורים יש חורבן נורא. בחינוך, פוליטיקה, כלכלה, מצב הביטחון. כל הדברים האלה כתובים בזוהר הקדוש. לפני ביאת משיח ישלטו בארץ צאצאי הערב רב, כל הרשעים, שונאי השם, ישתלטו על כל הארץ. ומי עוד ישלוט בארץ? הישמעאלים. הם כבר 6 חודשים בשלטון. יושבים בממשלה, ישמעאלים. ישמעאלים שבדרשות שלהם בערבים צועקים מתבחיל יהוד, לא ננוח, עד שלא נשחק פה את כל היהודים. יושבים ליד בנט הימני. ימני הוא קורא לעצמו. משתפים איתו פעולה הערב רב, יחד עם ישמעאל, כדי להשמיד אותנו מבפנים. זה כל מה שמעניין אותם, להשמיד את התורה, ואתם יודעים שבלי תורה אין לנו קיום. נשאלת השאלה, למה הקדוש ברוך הוא לא עוזר לנו? אנחנו נוחלים מפלה אחרי מפלה כבר איזה 20-30 שנה. מצב רק הולך ומדרדר. אברך היה מקבל 800 שקל, הורידו לו ל-270. לחתולים נותנים 12 מיליון. למחבלים 53.5 מיליארד. את הקצת שהמלא תורה היום מקבלים, חתכו להם בשני שליש. מכל המקומות, הנוער מדרדר, פשע גואה, מחלוקות בכל מקום, מריבות בכל מקום, פוליטיקה בכל מקום. שנאת חינם בכל מקום. נורא והיום מה שקורה היום. נורא והיום. קורונה, בלגן, עוגמת נפש, דיכאונות, התאבדויות, חוסר צניעות. נורא מה שקורה. אם הייתם רואים לדקה אחת את כמות העבירות שאנשים מבצעים פה במדינה, בדקה אחת, כל המתואבים, כל אלה שצועדים, הסרוטים וכל אלה, מה הם עושים? היית שואל את עצמך, איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא משאיר אותנו עוד שנייה פה בחיים? איך זה ייתכן? איך? אנחנו עברנו את סדום כבר בפור שאי אפשר לך לדמיין.
מה שקורה פה היום. מצד שני, יש נקודת אור שבכל זאת יש עדיין אנשים שמוסרים נפש על התורה ולומדים וגדלים, ויש נוער, ילדים צעירים שכבר גומרים ש"ס, ומדהים. אז אתה אומר לעצמך, טוב, יש כמה נקודות אור. אולי בשביל זה שווה להשם להחזיק את כל העולם. הרי רבי שמעון בר יוחאי שיצא מן המנהרה אחרי 13 שנה, אמר לבן שלו רבי אלעזר, שווה לקדוש ברוך הוא להחזיק את כל העולם הזה רק בשבילך ובשבילי. ואנשים, תראה אותה, אין להם דין, דיין, הולכים, חורשים את האדמה, לא מעניין אותם השם, יראת שמיים, כלום. תארו לכם שהוא היה בדור הזה, מה הוא היה אומר? אחד שחרש את האדמה, הוא נתן בו עיניו, נשרף. איך יכול להיות שאתה עוזב את התורה בשביל לחרוש, לשתול עגבניות? איך? שזה באת לעולם, יהודי, להיות חקלאי, בזמן שיש לך תורה פה בבית ואתה לא פותח אותה ומוסר נפש עליה, הוא לא יכול להבין איך זה ייתכן. תאר לך שהוא היה רואה היום אנשים יושבים, רואים משחק כדורגל בשבת, עם סיגריה בפה. כל המדינה הייתה נשרפת. היה לו את הכוח רשב"י לשרוף את כולם במבט, מרוב הקדושה שלו. אז עכשיו אנחנו רואים שכל מה שכתוב בנבואות, פני הדור כפני הכלב, ירחת עם האסו, חוכמת סופרים תשרח, היוקר יאמיר, הפקדתי עליכם בעלה, והיית משוגע ממראה עיניך, הכל התקיים בנו, כל הכללות שיש בפרשת כי תבוא, כל הכללות שיש בפרשת בחוקותיי, כולם התקיימו בנו. כל הנבואות הקשות בנביאים, כמעט כולם כבר התקיימו. נשארו עוד כמה קטלניות, כגון זכריה י' שלפני ביאת משיח יהיה מלחמת גוג ומגוג, שני שליש מהאנשים בעולם ימותו ב-12 דקות, הגאון מווילנה אמר. לא נשכוח, הגאון מווילנה חי בדור שלא היה אקדחים אפילו. לא היה אקדחים. לא היה מכונות ירייה, לא היה טילים, לא היה פצצות, לא היה פצצות אטום. בדור שלו היה חץ וקשת או אבק שריפה. זה מה שהיה, איך אפשר להשמיד את כל העולם ב-12 דקות? היום אתה מבין איך. גאון מווילנה אמר, תדע לך, מלחמת גוג ומגוג, שני שליש מהעולם ימותו ב-12 דקות. והשליש שישאר, הקדוש ברוך הוא יבחן אותם לתקופה, ומי שמגיע לו להישאר ינצל, והשאר גם הם ימותו. וישארו קצת אנשים יחסית בעולם, יהודים וגויים, צדיקים, ולהם תהיה הגאולה. זה מה שאנחנו אומרים, הובא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב. רק למי שחזר מהפשעים שלו נגד השם, הפסיק לחלל שבת, הפסיק לגנוב, הפסיק לנעוף, הפסיק להיות הומוסקסואל, הפסיק לדבר לשון הרע כל היום, הפסיק כאן להתלבש בלי בגדים. זה היה לבוש היום, תלבשים בלי בגדים, בגדי המלך החדשים. קראים את המשל הזה? בקיצור, מי שחזר מפשעו ינצל. ומה כתוב? שארית ישראל, מי שישאר בעם ישראל, לא יעשו עוולה ולא ידברו כזה ולא תהיה תרמית בפיהם. יש פסוקים. מי שישאר, השארית, שארית ישראל, לא כולם יישארו. גם בתחיית המתים כתוב, ורבים מישני עפר יקיצו. רבים אומרים חז"ל, אבל לא כולם. מי שחילל שבת יקום, בחלומות יקום. מי שילבה ליהודים בריבית יקום, לא קם בתחיית המתים. מי שצעד פה במצעדי תועבה עם ההסבנד שלו, זה יקום בתחיית המתים. הקדוש ברוך הוא יבייש את המשיח לראות בפרצופים של הסוטים האלה, תגידו לי אתם. מה נראה לכם? תשאילו את הראש. מי יבוא לקבל את המשיח? איציק החילוני משנקין שיושב בחוף הים עם הקרש שלו עם בקבוק בירה וסיגריה, עם הגויה שלו משוודיה, עם הקרס בחוץ, שמע שהמשיח הגיע, אז הוא מופיע. מה, שמעתי, יש איזה משהו. כן, הנה, הגיע המשיח. אהלן, משיח. מה העניינים? בשבילו הוא בא, מה אתם אומרים? יבואו איזה שני עליזים מתל אביב, היי, משיח הגיע. בשבילם הוא יבוא.
מי יבוא? יאיר לפיד השוטה שאומר שיום כיפור לא כתוב בתורה? הוא יוכל להראות את הפרצום שלו על היצן הזה? מי יבוא? בנט יחד מחובק עם מחמוד אבס? רק התחתנו. תגיד לנו מזל טוב משיח. מי יבוא? ליברמן ואייכמן ואדולף יבואו ככה? ליברמן עם שני האדולפים, הגיבורים שלו, שונא החרדים, שונא היהודים, מי יבוא? אלה יבואו לראות פני משיח? אלה בשנייה יישרפו. כתוב את זה בזוהר, בדיוק מה יהיה הסוף שלהם. אחרי שהם ישמעו שבאמת החרדים צדקו, אוי לבושה, אוי לכלימה, מה? החרדים צדקו? יש כזה דבר משיח? אלה החשוכים? הם צדקו, ואנחנו הנאורים, בוגרי האוניברסיטה והקומוניזם, אנחנו טעינו? לא יקום ולא יהיה. מיד מתארגנים לצאת למלחמה במשיח. תראו מה הזוהר אומר. איך התארגנו כולם להילחם במשיח? הרי המשיח יבוא מהר הזיתים, ירד לרחבה של הכותל. איך פתאום תוך שעה כולם יגיעו להילחם בו? מכל רחבי הארץ, איך? יבואו 18 מנדטים של לפיד, יבואו 6 מנדטים של... לא, איך קוראים לו? בנט. יבואו 4 מנדטים של סער, יבואו 7 מנדטים של המערך, עבודה. יבואו מי? 6 של מרץ יבואו. 3/4 מדינה כמעט כבר. עלי ירוק, יכניסו להם ירוק, אתה יודע איפה. כולם יבואו, יד אחת. מה קורה? מה קרה שכל הרשעים פתאום מופיעים בכותל? מה הולך פה? תחשבו רגע. הזוהר אומר, כולם יצאו להילחם בו. למה? זה איום על הדמוקרטיה. מה, לבוא חרדי עכשיו השתלף לנו פה למדינה? אתה יודע כמה השקענו פה ללמוד, לרמוס את הדת? 80 שנה אנחנו נלחמים בדת בחירוף נפש. מה, עכשיו יש כזה דבר משיח? הם חושבים שזה סתם, זה רק מהשכונה. אז באים ללחם בו. חלק הביאו את הנשק מהצבא, מילואים ניקים. הגיעו כולם. איזה אחדות בין הרשעים. ומה אומר הזוהר? הוא מתחיל להגיד פסוקים. הוא בהבל פיו, מה שיוצא לו מהפה, שורף אותם, הם עולים כולם בלהבות. בנט ועבאס מחובקים, לפיד והשני, הליצן השני מחובקים, כולם עולים באש. זה מה שיעשו שלהם. הרב לא הזכיר אפישה. את מי? ברור, ברור, אז מדובר על כל הרשעים, אני רק לא מכיר את כולם פשוט, זה כל ה... שומעים רבותיי? הרב, אם למעשה, כאילו, הלוואי שכאילו לא היה כל זה, היו שומעים תורה ומצוות הרבה, ולא היה כל ההתנגדות, אז למעשה זה כאילו היה מנוגד עם מה שכתוב במסכת סוכה. כי היינו מתנהגים יותר טוב, היינו זה, אז לא היה כל אי כיבוש. שאלת שאלה טובה. השאלה הזאת היא לא רק על זה, היא על כל נבואה רעה. כל נבואה רעה, כאילו לא היה לנו ברירה, זה חייב להיות הרי, נכון? זה כתוב בתנ"ך. אז אומרים לנו חז"ל בגמרא, נבואה טובה חייבת להתגשם בזמנה. חייבת. נבואה רעה לא חייבת להתגשם. זאת אומרת, נכון, הקדוש ברוך הוא אומר, כך וכך יהיה באחרית הימים, הערב רב יעשו בעיות, ישתלטו על המדינה, אבל זה לא חייב להיות ככה. למשל, אם השני מיליון דתיים וחרדים שחיים פה, כל אחד היה מוסר נפש, כל אחד להחזיר יהודי אחד בתשובה. אני לא נח עד שאני לא תופס חילוני אחד, בן דוד, חבר, פועל, בוס, שכן, לא יודע מה. אחד, עד שאני מחזיר אותו בתשובה. מה היה קורה? היה נהיה 4. גם השתיים האלה שהחזירו, אף אחד מהם לא היה נח עד שלא מחזיר אחד בתשובה. אז תוך שנה, כל מי שאפשר להחזיר אותו בתשובה,
חזר. ומי שאי אפשר, גם עוד 1,000 שנה אי אפשר. זה ערב רב, אין מה לעשות. אז הכל היה מסתנן. כיוון שלא עשינו ככה, אז הקדוש ברוך הוא עושה את זה בשבילנו. שים לב, כתוב בגמרא, אין בן דוד בא, כמובן המשיח, אלא בדור שכולו זכאי, או בדור שכולו חייב. והרי כל טמבל מבין שדבר כזה בחיים לא יהיה. לא יהיה כזה דבר ש-15 מיליון יהודים כולם יהיו צדיקים, או כולם יהיו רשעים. אין כזה דבר, חייב שיהיה צדיקים, חייב שיהיה רשעים. אפילו בתקופת משה רבינו היה רשעים. קורח, דתו, דתן, אבירם, אנשי מארץ לא התחילו מהיום. כתוב בתורה, ובני קורח לא מתו. אומר הרב עובדיה, בכל דור ודור יש בני קורח של הדור. בנט, צער, לפיד, בני קורח. שומעים? בקיצור, אומרת הגמרא, מה זה? או בדור שכולו חייב או בדור שכולו זכאי. תשובה, תשמעו טוב. עד לפני 30 שנה, 40 שנה, על בטוח, עם ישראל היה מחולק ככה. 20% דתיים וחרדים, 20% שמאלנים, שונאי תורה, שונאי דת, ו-60% מסורתיים. לא שומרים, אבל מכבדים, יום כיפור זה כיפור, חמץ בפסח, רואים רב, נשקים לו את היד, בר מצווה בבית כנסת, ברית מילה, ודאי, מה השאלה? בזמני, אם מישהו ראה סרט בכיפור, כל הארץ הזדעזעה. שהתחילו פה עם הספריות וידאו, רק כשאני הייתי ילד לא היה וידאו בארץ. לא היה דיסקים, לא היה DVD, לא היה אינטרנט. אז המציאו מכשיר וידאו ענק כזה, עם קסטות ענקיות, גדולות. כל קסטה כמו 10 אייפונים בגודל. והיום מכניסים את זה לתוך הוידאו והיה לו סרט, ותמיד הסרט היה נתפס. עכשיו אתה צריך להביא איזה מסריגה, לתקוע, להוציא אותו, ככה היה. כזה וידאו היה. אז העולם היה שונה לגמרי. רוב העם, עכשיו שהמציאו ספריות של וידאו, פתאום אתה שומע, יש אנשים עומדים בערב יום כיפור בתור בספריות וידאו. אז התחילו להגיד בבת ים, רשעים ארורים. מי היה בבת ים? כולם חילונים, מה? זה לא בני ברק. רשעים ארורים, מחשימם, לא מתביישים, רואים סרט ביום כיפור, היו צמים. אבל שלא ישעמם להם, רוצים לשים וידאו. אתה יודע איזה רעש היה פה? אם מישהו נסע פה באוטו יום כיפור, כולם זרקו עליו אבנים. לא מדבר על חרדים. כולם חללי שבת. אבל רק לא מישהו נוסע בכיפור, מרימים אבנים, בום, זורקים לך על האוטו. אף אחד לא יזלח לנסוע בכיפור, כולנו ברחובות הולכים, עוד אופניים. לא היה כמו שיש היום, 3/4 מדינה גויים. אז מה עכשיו, הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו את הסינון. ה-60% האלה הם חצי דתיים, חצי חילוני. צד אחד שומרים כיפור, אוכלים כשר, לא אוכלים חמץ בפסח, עושים ברית מילה, יש להם מזוזה בבית, חלקם מניח תפילין בבית. אבל מחללי שבת, עושים כל מיני דברים אחרים. זאת אומרת, רגל פה, רגל שם. יש 20% חרדים, הם כולם בדת. יש 20% יותר גרועים מגויים מזרע עמלק, ערב רב. אבל מה הם ה-60%? מה תיתן להם? גן עדן או גיהנום? משיח או חורבן? מה תיתן להם? אפשר למחוק אדם מסורתי שמניח תפילין, שצם בכיפור, שלא אוכל חמץ בפסח, שיש לו מזוזה בבית, שעשה ברית מילה לילדים שלו, אפשר למחוק אדם כזה לעד ולעולמי עולמים? ומה עם כל המצוות שלו? בעיה. אי אפשר לדון אותו לא לפה ולא לפה. לכן הקדוש ברוך הוא עכשיו מנענע את החבל. מי יחזיק ומי נופל. לכן שימו לב מה קרה ב-30 שנה האחרונות. כל המסורתיים או חזרו בתשובה, מעל מיליון בעלי תשובה, או נהיו יותר גויים ממי שאתה רק יכול לדמיין, כמו ליברמן וחבריו. לא היה כאלה אנשים פה. אתם יודעים, בן גוריון הוא היה קומוניסט. שמאלני, מה שנקרא. איש מפאי, עבודה.
שמאלני. תגידו לי, אתם מכירים שמאלני שאומר אין מקום פה לערבים? מה הם עושים פה בכלל? הארץ ניתנה לנו על ידי בורא עולם וזה כתוב בתורה. אתם מכירים כזה שמאלני? אין, נכון? שואל המראיין את בן גוריון, מר ראש הממשלה, האם עצם הגעתנו פה למדינה זה בהשגחה אלוקית או שזה בזכותנו? מה עונה לו בן גוריון? אומר, הכל מאלוקים. אין דבר אחד בלעדיו. ודאי שזה בלעדיו. וכשהוא עמד באום, החזיק את התורה ביד. בזכות בורא עולם יש לנו טאבו על הארץ. בואו נראה אחד ממרץ עושה את זה. אם כבר הוא יביא קוראן. ודאי, עם החבר'ה שלו, אחמד ואלה שהוא מתאבל עליהם אחרי שהם עושים פיגוע ויורים בהם. הם לא יושנים בלילה, אנשי מרץ. וואו, איך הם סובלים, חצופים, למה יריתם במחבל? הוא דרס אנשים בתחנה, זו תאונה תמימה. אחמד יעלה על הדעת שהוא ידרוס אנשים? צבא אכזר, למה יריתם באחמד? באים מוסטפה, אנחנו מצטערים במותו של בנך אחמד. באנו להשתתף בצערנו. אתה לא רואה שזה ערב רב תמאים? מה אתה, איפה הראש שלך? איזה העם הולך לאלה שרוצחים אותו ומשבח אותם ומתאבל על המתים שלהם? איפה יש כזה דבר בעולם? חוץ מפה. אתה ראית פעם רוסי שהולך לגרוזיני או לאוקראיני ואומר לו, אתם מסכנים, אנחנו הכובשים? מה פתאום? ראיתם פעם ערבי שמאלני? גם אם יש כאלה, הם לא פותחים את הפה לעולם. אחד או שניים פתחו את הפה 20 שנה, הם במחתרת חיים. מי שם יעיז להגיד, אני אוהב יהודים, היהודים צודקים, אתם הרשעים. תוך שנייה מעלימים אותו מכדור הארץ, בוגד. לא אכפת להם, הם מת לו, אתה בוגד. לא משנה מי צודק עכשיו. אתה יצאת על העם שלך, חייבים לבאר אותך מהעולם. רק פה הבוגדים שולטים. לסיכום אני אומר לכם, שלא תשכחו את זה, תזכרו את זה טוב. כל אחד מכם, אם אתם עדיין באמצע, בטוח שאתם לא בצד של ה-20% שיובדו, אבל גם בטוח שאתם לא בצד האלה שהם בטוחים. בגלל שמצד אחד אתם באים לשיעור תורה, אתם מקשיבים שעתיים, שלוש, זה דבר גדול, סימן שאתם מעוניינים. מצד שני, אתם מתלבשים פה עם ג'ינסים קרועים, כל מיני חולצות של גויים, השם ירחם. שיבוא משיח, אתה תופיע לו עם הג'ינסים עם החורים ועם הבגדים האלה, עם כל הקשקושים? מה תבוא לו עם חולצה קצרה שיראה את השרירים שלך והקעקועים? ככה תופיע? צריכים בן אדם צריך לעבוד על עצמו. תדעו לכם, החזרה לתשובה מתחילה מהדברים החיצוניים. תתחיל להתלבש אלגנטי, תראה איך אתה משתנה. משתנה בהתנהגות, משתנה בדיבור. אתה פחות שלוח, פחות עם החבר'ה ברחובות. החיצוניות מביאה לידי פנימיות. כך עבריין מספר אחד במעברה, שכבר היה כמה פעמים בכלא ונכנס ויצא. עבריין גדול. תלביש אותו עכשיו כמוני, ג'קט, עניבה, מכנס אלגנט, 3 חודשים. שלושה חודשים, תבוא אחרי 3 חודשים לא תכיר אותו. השתנה לגמרי. למה? רק שינית לו את הלבוש, כל המהות שלו משתנה. כשאני הייתי ילד, היית חייב לבוא לבית הספר ותלבוש את החידה. חולצה תכלת. חולצה אלגנטית עם כפתורים, בצבע תכלת. מי שהיה בא בלי חולצה כזאת, אני שולחים אותו הביתה. למה החילונים אסור ללבוש את החידה בבתי הספר? כדי לעבוד לאנשים על התת מודע. פה אתה לא משהו מיוחד. אתה בן של ראש ממשלה, אתה בן של איש עסקים, אתה עשיר, אתה עני, אתה... כולם פה שווים. כולם פה נתונים למרות של המנהל. אחד פה לא יצייץ. אין פה חופש. יום אחד קמו, אמרו, יאללה, כל אחד יתלבש איך שבא לו. בית ספר נהיה גן חיות. זה לא בית ספר, זה... כשאני הייתי ילד, בית ספר חילוני, המורה נכנס, היו עומדים. מי היום עומד בשביל המורה? היום זורקים עליהם ביצים.
היום מורים מגישים תלונות במשטרה, תלמידים עשו בילינץ'. מובן רבותיי, היום אתה שולח את הבת שלך לבית ספר חילוני, המורה אונס אותה. מורה בן 50, אונס ילדה בת 16. אלפים של מקרים פה היו, אתם עוד לא יודעים אחוז ממה שהולך פה. כן, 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 באמריקה מורות זקנות אונסות ילדים, נערים. חלק מהם העמידו אותם לדין. היא מנצלת ילד קטן, העץ הרע בוער אצלו. דברים שלא יאומן מה שקורה היום. העולם נהיה הפקרות, לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אי אפשר לקיים את העולם במצב שהעולם הגיע אליו. לכן האמצע חייב להסתנן. או שאתה נהיה בן תורה עד הסוף, ירא שמיים, שומר מצוות, תלבש כמו אדם דתי למהדרין, או שאתה נהיה איש מרץ ואנשי לפיד וכל הזוהמה האחרת שיש פה בארץ. אתה חייב להסתנן, או לפיד, או ישיבה קדושה. אני לא רוצה בכוונה להגיד מפלגות חרדיות, כי אני לא יודע מה הולך שם, אולי גם שם יש בעיות. אבל אתם מבינים למה אני מדבר. או שאתה עבד השם, או שאתה בן תורה אמיתי, או שאתה נהיה מהצמאים האלה שצועדים פה במצעדים. אין יותר אמצע, אי אפשר רגל פה, רגל שם. אתה חייב להסתנן. זה הכוונה דור שכולו חייב, הכוונה כל הבן אדם, או כולו חייב רשע בהכל, או כולו זכאי. בן אדם, לא כל הדור, אין מציאות שכל הדור יהיה זכאי. וכולם יהיו רשעים, גם לא, לא היה ולעולם לא יהיה. רב, עכשיו שאלה. כן. אמרת שיש, כאילו, ישמידו שני שליש מהעולם. אז לא אני אמרתי, הנביא זכריה אמר. אני רק קראתי מה הוא אמר. יהיה לו את הזמן הזה להחליט... ככה כתוב, כתוב ששני שליש מיד מתים. זה כבר 5 מיליארד איש. אז כמה יישארו? 2.5 מיליארד, זה הרבה. מה יהיה איתם? יהיה להם תקופת צינון של כמה חודשים. אבל על מי מדובר פה? לא מדובר פה על מחללי שבת, על אלה שצועדים פה במצעדי תועבה. אלה בשנייה נעלמים. מדובר פה על אלה שכבר שומרים, שומרים שבת, שומרים זה, אבל עושים עבירות, זה גנב, זה לשון הרע. זה היא, זאת היא לא 100% צנועה בלבוש. אלה שהם קרובים מאוד לאמת, אבל יש להם בעיות. להם הקדוש ברוך הוא נותן תקופה. הרשעים ברגע נעלמים, כמוץ, הם נשרפים ברגע, ככה כתוב. אז עכשיו, כדי להיות צדיק, חייבים, חייבים, חייבים לשמור שבת כהלכתה. בלי זה אתה בחיים לא יכול להיות צדיק. אין בעולם לא היה ולעולם לא יהיה אדם מחלל שבת שאפשר להגדיר אותו כצדיק. אי אפשר. אין כזה דבר. היי הוא בן אדם זהב, היי הוא נותן צדקות, היי הוא אני יודע מה, חייל למופת, מסר את הנפש שלו על המולדת, מה שתגיד, רופא גדול, מציל חיים, אני יודע מה, מה שתגיד. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. כתוב בתורה ונחרטה הנפש ההיא מהמאה, מחלל שבת, מות יומת. כותב הרמב״ם, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא. ונחרטה הנפש ההיא מהמאה מבלי יוצא מן הכלל. אין קונדישנס, אין תנאים. שומעים? מי שמחלל שבת זה פסוק בתורה, אין לו תקומה. הרמב״ם כותב, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. כי השבת אותי ביני וביניכם. ומי שמכם עשה קידוש יודע על מה אני מדבר. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ברית נצחית, ברית, הסכם. ביני ובין בני ישראל, אות היא... לעולם, השבת זה הדבק בינינו, התקיעת כף, אותי לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת, מלשון שביתה, והי נפש. לא יצר כלום, אין יצירה ביום השביעי. יום רוחני לנשמה. ומיד ממשיך, מחלליה, מי שהופך את שבת ליום חול,
כרגיל, טלפון, סיגריות, טלוויזיה, שטויות, מחלליה מות יומת, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא. ונחרטה הנפש ההיא מעמיה, נורא והיום. לכן על זה אין שום פשרה, אין מציאות כזאת שאולם יגיע לבית דין של מעלה, והוא מחלל שבת, ויש לו חלק לעולם הבא, או שיתנו לו גן עדן. אין, לא היה, ולעולם לא יהיה כזה דבר. לא רק זה, יש מצווה גדולה למי שמת על קידוש השם. מה זה מת על קידוש השם? כל החיים היה רשע, בסוף אמרו לו, תירק על התורה, או אם לא נהרוג אותך. עכשיו, הוא חילוני גמור, חילוני גמור. הוא לא מסכים לירוק על התורה. הנאצי שם לו אקדח לראש, אומר לו, או שאתה יורק או שאני יורה בך. פתאום יד דתי צועק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, בום, ירה לו בראש. האדם הזה קנה את עולמו ברגע אחד. 70 שנה היה רשע, מחלל שבת, אוכל שפנים, מדבר נגד הדתיים. פתאום ברגע אחד בערה בו היהדות שלו, מסר נפש ומת על קידוש השם. זאת אומרת, הוא יכל להינצל על ידי שירק על התורה וילך הביתה. או שישתחווה לפסל וילך הביתה. לא היו הורגים אותו. נהרוג אותך רק אם לא תעשה את מה שאמרנו לך. והוא לא הסכים לעשות, ומת, אז הוא מת על קידוש השם. אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתו, כתוב, בעולם הבא. אבל היום יש דעות כוזבות בקרב העם שמסלפים את התורה. היום יש הרבה דרשנים שאומרים, מי שחייל והרגו אותו, או מי שיהודי סתם אזרח, ומישהו איזה מחבל הרג אותו, אז הוא מת על קידוש השם. זה לא נכון. סילוף גמור, מה פתאום? זה שהוא מת, מוות משונה, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, עמוד מ' ז', מת מיתה משונה, הווה לכפרה. מי שמת בצורה לא רגילה, זאת אומרת, לא מת מזקנה, לא מת מאיזה מחלה, אלא נפל מאיזה גג, או דרס אותו איזה סוס, פגע בו ברק, דברים לא צפויים, טרף אותו איזה תנין, דברים שלא חלם, כן? אז אדם כזה, זה נקרא מיתה משונה, לא כדרך הטבע. אז המוות הזה, גם אם דקר אותו איזה מחבל, או איזה אנטישמי וכו', אז המוות הזה יעזור לו לאותו אחד ויחפר לו על חלק מהאבונות שלו. זהו, זה כל מה שכתוב. אין מקור באף מקום ביהדות שאחד שהרג אותו גוי בגלל שהוא יהודי, זה נקרא מת על קידוש השם. סתם סילוף. ומה הראיה? אם זה במסגרת אבל מלחמה... לא משנה, אפילו מלחמה. חייל עכשיו יצא להגן על המדינה, מצווה בידו. הרג אותו ערבי בקרב, החייל הזה יש לו שכר גדול בשמיים על זה שהוא מת כדי להגן על המולדת, זה כן. וגם נחשב שהוא מת מיתה משונה, אז יש לו גם חפרה על העבירות שלו, אבל הוא לא הולך למדרגה הכי גבוהה, כמו אחד שאמרו לו תשתחווה לפסל אם לא נהרוג אותך, והוא מסר מבחירה את נפשו, לא באונס. חייל, לא שאלו אותך אם למות או לא, ירו בך. אבל אם אומרים לך תשתחווה ותלך, לא תשתחווה, נהרוג אותך. אתה יכול להשתחוות שנייה וללכת. גם ברור גם שאתה לא מאמין בפסל המטופש הזה. אז אתה לא באמת משתחווה בגלל שאתה עובד עבודה זרה. אבל אתה אומר, לא, אדרבה, אני אמסור את נפשי למען השם, קידוש השם. כמו רבי עקיבא וחבריו, חנה ושיבת בניה, כל אלה המפורסמים, פאפוס וכולי, לוליאנוס, כל אלה שכתובים בגמרא. אז עכשיו, עשו סיאנס למעל 100 חיילים פה בארץ, שמתו בקרבות. 100 חיילים, עשו קלטות, והם היום ילדים פה, אבל פעם היו מוצאים קלטות של סיאנסים, שעשו עם חיילים. זה אסור אבל. אסור לעשות, אבל החילונים לא ידעו, אז הם קוראים לנשמות. מי שכבר עשה, עשה, עד רבה, אנשים מתחזקים מזה, רגע. אז עכשיו, ברוך, היה איזה רב אחד, יש איזה רב אחד, שהוא היה בשומר הצעיר, רמי לוי, קוראים לו.
היום הוא דרשן, נותן דרשות, הוא עשה פעם קלטת מפורסמת על 13 חיילים שעשו סיאנס לחבר שלהם שנהרג שנתיים לפני. הם הביאו את הנשמה שלו בבסיס, הוא אמר להם בעוד שנתיים תהיה מלחמה, הוא מדבר על מלחמת לבנון, וכולכם פה תמותו במלחמה. כל ה-13 חיילים. כעבור שנתיים פרצה המלחמה, הוא מספר רמי הזה, רמי לוי, היום הוא רב כבר, רב רמי לוי, הוא מספר, אנחנו באמצע לבנון, בג'ונגלים של לבנון, בום, חבר שלי חוטף כדור בראש, אחד מהרשימה נפל, עוד כמה דקות, בום, עוד אחד חוטף כדור, שניים מתים, 3, 4, 5, 6, 12 מהרשימה מתו, רק אני נשארתי. הוא בשומר הצעיר, לא דעתי בכלל. הוא אומר, אני כבר מבין שנחרץ גורלי. לא ייתכן, צור, הוא אמר לנו שכולנו נמות, כבר 12 מתים. רק אני נשארתי. עכשיו אני רועד מפחד, אין מי שיחלץ אותי, אני בלב ליבה של לבנון, באיזה ג'ונגל באמצע הלילה. יש לי את הנשק שלי וזהו. קופץ עליי ערבי מהעץ. הם היו מתחבים על העצים, עם סכינים. קופץ עליי עם הסכין, בנס אני מצליח לדחוף אותו. הנשק שלי הסתובב לי מאחרי הגב. ככה, הסתובב. אז אתה לא יכול גם להעביר אותו קדימה. והוא יש לו ידיים של גורילה עם סכין כזאת, קומנדו. מנסה להכניס לי את הסכין בלב, אני נאבק בו. אומר, אני הקיבוצניק, שהיינו יושבים בקיבוץ ואוכלים חמץ, בליל הסדר, לחם אוכלים. כזה קיבוצניק הייתי. לא יודע מאיפה בא לי, צרחתי, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ככה הוא מספר. איכשהו המחבל הזה החליק, הוא הצליח להעביר את הנשק קדימה, וקצר את הבהמה הזאת, והרג אותו. זאת אומרת, הוא כבר היה בתוכנית גם כן למות. צעף שמע ישראל, חזר בתשובה וסיפר את הקלטת הזאת. שהם שאלו את החייל הזה, אבל איפה אתה נמצא? אמר, אני נמצא במקום נורא. אמרו לו, למה? אבל אתה מתת בתור חייל. זה לא נקרא למות על קידוש השם? אמר, זה שמתתי בתור חייל, זה באמת דבר גדול. הבעיה שהייתי מחלל שבת. כל החיילים שעשו להם סיאנס, כולם אמרו שהם במקום גרוע, וכולם אמרו שהם שם בגלל שהם חיללו שבת. זאת אומרת, כלום לא עזר להם. אפילו שהם מסרו את נפשם להגן על המולדת. למה? כמו שאמרתי לכם, אין מציאות בעולם שבן אדם מחלל שבת ומורד באות בברית עם בורא עולם, ויהיה לו עולם הבא או גן עדן או יראה פני משיח. לכן, כי חייבים להתעורר מי שפה עדיין לא שומר שבת, אתה חייב, השבת הזאת חייב לשמור. אין יותר משחקים. אם חלילה עכשיו פתאום תתחיל הגאולה ואתה לא מוכן, הלך עליך. אחרי שכבר יבוא המשיח, אין מקבלים בעלי תשובה. וגם אין מקבלים גרים. אני יש לי ברוך השם קרוב ל-2,000 גויים שהתגיירו מהדרשות שלי. קרוב ל-2,000, אולי יותר כבר היום. במשך השנים, כל שבוע באים כמה, כל שבוע, במשך שנים, מאז העימות שהיה לי מקומר, אז המון המון גויים בעולם עזבו את הדת המטופשת שלהם ובאו להתגייר. יש כאלה באים במיוחד אלינו לניו יורק, מתגייר אצלנו, כי הם במדינות שאין בדין בכלל. ויש עכשיו הרבה שהם בהמתנה. אני בוחן אותם, אני רואה שהם לא 100% מוכנים, אני אומר, דבר איתי עוד חודש. עוד פעם, דבר איתי עוד חודשיים. אז הם בלחץ, שימו לב, גויים. אומר לי, אני בלחץ, אומר, למה אתה בלחץ? הוא אומר, אני פוחד שיבוא משיח ואני אשאר בחוץ. אך כבר לא אוכל להתגייר. אמר, אל תדאג, אם התחלת את התהליך לפני, אתה תוכל לגמור אותו. אני מרגיע אותם. הוא אומר, מה זה בלחץ? אם עכשיו יבוא משיח ואני עוד מחלל שבת, אני גוי, עוד לא התגיירתי. אתה בעצמך אמרת, כתוב, שלא מקבלים יותר גרים ובעלי תשובה. אמרתי, כאלה שמרדו ועכשיו רואים את האמת, כולם רוצים פתאום להיות דתיים. כבר תולט. איפה היית עד היום? התחננו אליך. עכשיו שראית את הסוף, פתאום נהיית צדיק? אבל אחד שהתחיל לפני,
התחיל את התהליך של החזרה ותשובה. יתנו לו לגמור אותו. אם הוא היה רציני, לא אחד שמשך את זה 10 שנים. יש איזו אחת, היא אומרת לעוזר שלי, שלא הוא סיפור. אומרת, אני הרב מזרחי הוא יותר מדי קשוח בשבילי. לא יודעת, קיצוני. אני אוהבת את הרב פלוני. הוא מאוד מחזק אותי. הוא מדבר, הוא מספר סיפורים. הוא אומר שאני צדיקה. שואל אותה עוזר שלי, כמה שנים את מקשיבה לרב הנחמד? אמרה לו, 3 שנים. אומר לה, ומה מאז קיבלת על עצמך? קיבלתי על עצמי להדליק נרות שבת. זה 3 שנים. כפיים בשבילה. 3 שנים הדליקה נרות שבת. בקצב הזה מתי תחזור בתשובה? בגיל 700? אם 3 שנים לוקח לה להדליק נרות, עוד 3 שנים להתחיל להפסיק להדליק חשמל, עוד 3 שנים להתפטר מהסיגריות, עוד 3 שנים לא לנסוע באוטו, בגיל 750, שהיא כבר תבוא עם 2 מקלות, אני שומרת שבת. יש זמן, תגידו לי אתם. כשזה מגיע לכסף, אף פעם לא ראיתי שאחד אומר, לא למהר, פוקו פוקו, סלולי סלולי. אל תהיה פנאט, מה הלחץ? תביא שקל עכשיו, חודש הבא, עוד שקל. תיתן לי בתשלומים 1,000 שנה. ראיתם פעם כזה? אדוני, אני רוצה מחר את הכסף. לא, לא, שבוע הבא. לא, לא, מחר. אם לא, אני שולח לך את ביז'ו. מחר. למה בכסף כולם רוצים מהר, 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 אבל להיות צדיקים? יש זמן. דרכי הדרכי נועם. מה הלחץ? השם אוהב את כולם. אתם רוצים את הבלוף הזה, או שאתם רוצים את האמת? מה אתם רוצים? תגידו לי, מה אתם רוצים? אם אתם רוצים בלוף, אני אשלח לכם מישהו שיגיד לכם שאתם צדיקים, אין לכם מה לדאוג, מצבכם טוב, השם אוהב אתכם. תגיעו לשמיים, תקבלו את הפצצה אז. אבל אל תאשימו אותי. או שאתם רוצים את האמת, כואב, שורף בלב, אבל אתה הולך הביתה ולא נרדם. מה קרה, יציק? למה אתה לא ישנת כל הלילה? הייתי אתמול בדרשת זעם בצפון תל אביב. בא שם איזה אחד, קרא לי את הלב. היה איזה אחד בחור אשכנזי, רוני בריק, בניו יורק, בניו ג'רזי. היה בעל שיעורים שלי, הייתי מדבר בפרפקט פיטה, מסעדה בשרית, גלת כשר. כל שבוע הייתי בא לשם, עושה שם דרשה בלילה, במסעדה הזאת. הבחור הזה, אני לא אשכח אותו, הוא היה בא עם בלורית כזאת שחורה גבוהה, ג'קט אור, בא ככה עם ג'ינס, יושב שעתיים בדרשה, ואני רואה עליו איך הוא מתייסר ומתפתל בכיסא. איך שנגמר את הדרשה, הוא בא אליי. אומר לי, כבוד הרב, מה אתה עושה לי? איך שמתחילה הדרשה, אתה תוקע לי את הסכין בלב, ומסובב, ומסובב, ומסובב. שעתיים הורג אותי. דיברת על הגויה, זה אני. דיברת על השבת, זה אני. דיברת על אלה שקמים ב-12, זה אני. דיברת על זה, זה אני. הרגת אותי, אני לא יכול כבר. אמרתי לו, אני בעזרת השם כבר רואה שאתה עוד מעט מגיע אלינו לישיבה. אומר לי, לא, אני לא ברמה של ישיבה. אני אומר לו, זה רק עניין של זמן. איך אתה יודע? אמרתי לו, כי מי שהאמת אוכלת אותו ושורפת אותו, הוא לא יכול יותר לחיות בשקר. מפה כבר הדרך קצרה אל האמת, זהו. ברגע שאתה כבר הבנת, אתה לא יכול יותר לחיות בבלוף. בקיצור, הבחור חזר בתשובה. עלה לארץ, לא ראיתי אותו יותר מ10 שנים. יותר מ10 שנים. יום אחד, אתה זוכר את הדרשה שהייתה לנו ביהוד במוצאי שבת? יום אחד, יש לנו מוצאי שבת, בדרך כלל אני לא אוהב לעשות דרשות מוצאי שבת, אבל לא היה ברירה, לא היה איפה לדחוף את הדרשות, עשינו דרשה ביהוד מוצאי שבת. אני יושב עכשיו מדבר, פתאום נזכרתי ברוני הזה. התחלתי לספר את הסיפור שלו. תוך כדי שאני מספר, מי אני רואה מולי יושב בקהל? רוני. רוני. אני אומר, וואו, בן אדם נמצא פה. אני ככה, השתבח שמו, לא ידעתי אם נשארת דתי או לא.
על הארץ קר ביהוד. יושב בדרגה. תראו לך כשבחור מעורר לך את הנשמה, הנשמה מרגישה דברים, אתה לא מרגיש. פתאום בא לך לדבר על הדבר. אתם יודעים כמה פעמים קרה לי בדרשות בניו יורק, שתוך כדי הדרשה אני נזכר במישהו לפני 5-10 שנים, לא ראיתי אותו, לא שמעתי ממנו, לא יודע איפה הוא היום בכלל, נשאר שומר מצוות, חי, לא יודע כלום. מתחיל פתאום לדבר עליו, אחרי שנייה הוא נכנס לי בדלת. קרה לי את זה המון פעמים. הרב, תספר עם גילי הספר. זה טוב. יש לך ספר מפורסם, היום הוא גר פה ברמת בית שמש. גיל נחמן, שהוא הכיר אותי, לא היה שומר מצוות. היה לו שותף ליאור, יש להם הספרה מפורסמת בברוקלין, קינגס הייווי. גילי וליאור, שני ספרים מדופלמים, כל הישראלים בניו יורק מסתפרים אצלם. ספרים ברמה. עכשיו, תשמעו טוב איזה מעשה. יום אחד אני הייתי הולך לדבר בבית הישראלי ימי שני. יש איזה מיליארדר, לקח וילה של 3 קומות, אומר, כל מי שרוצה לגור בחינם ולאכול על חשבוני, מוזמן. בתנאי אחד, בין 8-10 בלילה, החייב להשתתף בשיעור תורה שיהיה במקום. זה התנאי. ככה אנשים חוזרים בתשובה. ביום הם עובדים, מגיעים הביתה 6-7, מתקלחים, אוכלים, מגיע רב, אני הייתי ימי שני. אני מגיע, איך שאני מגיע, אני רואה שני חילונים חדשים הגיעו. אחד אורן, שערות ככה, אפרו, כמו השערות סבתא שקונים לילדים, עצמר גפן, ככה, אבל בגדול. ועוד אחד יוסי, גם כן שער אסוף, אבל ארוך מאחורה. ישר, 2 חדשים הגיעו. אמרתי, על מה אני אדבר היום? על שערות. שערות לגבר, כמה זה חמור. עכשיו אני מתחיל את הדרשה 8, הם צריכים עד 10 לשבת. ב-10 הם יכולים ללכת. אם אני מעריך, זה בעיה שלי, הם הולכים. מ-8 עד 11 אני בקרבות עם השניים האלה, אבל מה זה קרבות? הכל כבר הם מוכנים לעשות, רק אל תגיד לנו להסתפר. אתם מכירים את אלה שמוכנים למות בשביל השערות שלהם, לקח לי שנים לגדל. ואני לא מוותר להם. וכל ציטוט שרק דיברו על השערות, שחץ, גאווה, חציצה בתפילין, מביא אסונות על ישראל, מביא דינים על האדם, הם כבר מתעלפים, אבל הם לא מוכנים להסתפר. 3 שעות. לא, לא, לקח לי שנים לגדל. 11:00 בלילה, אנחנו שעה בחריגה כבר. רוב האנשים כבר קמו הלכו, זה רק הקרב ביני לביני ממשיך. עומד בדלת, גילי הספר, פתאום הופיע. אני מסתכל עליו, מה אתה עושה פה גילי? אומר, מה נשמע כבוד הרב, באתי להגיד שלום. אני אומר לו, בסדר, אבל למה אתה מכונה תספורת, מסרק ומספריים ביד? 11:00 בלילה, רבותיי. אומר לי, אני אחרי שאני סוגר את המספרה, אני הולך לעשות ביקורי בית. כל מיני עשירים, הם לא יכולים לבוא במשך היום. משלמים לי פי כמה וכמה, אני הולך אליהם הביתה, עושה איזה תספורת 2 בערב, השלמת הכנסה. והייתי פה בלוק ליד, ואמר לי הבן אדם שאתה נותן פה בדיוק דרשה הלילה. אז באתי להגיד שלום. אני מסתכל על השניים האלה, אני אומר להם, הקדוש ברוך הוא שלח לכם את הספר הכי טוב בברוקלין, ב-11:00 בלילה לכאן, אחרי 3 שעות של ויכוח. שלח לכם את הספר הכי טוב לפה, ולא תסתפרו! הם מסתכלים אחד על השני, אומר לו, אחי, לא יכול להיות מקרה, כזה דבר, לפחות היה להם שכל. דבר כזה לא יכול להיות מקרה, זה בטוח מהשם. אומר לו, אתה תסתפר אם אני אסתפר? הוא אומר, כן, אם אתה מסתפר, גם אני אסתפר. אמרתי, יאללה גילי, באת בזמן, אני בדיוק 3 שעות מתווכח איתם על תספורת. ספר אותה, מי הראשון? האורן הזה עם השערות ככה. הוא נכנס למקלחת, אני ממשיך להתווכח עם היוסי הזה בינתיים. אני אומר לו, למה שלא תבוא אלינו למונסי לישיבה? אומר לי דווקא, אולי כן, אני אבוא. תבוא, יאללה, תערוץ סיק, אני אקח אותך איתי הלילה.
אומר לי, לא, אני עובד במאפייה, אני מחר צריך להיות שם על הבוקר, בשבע בבוקר, אני לא יכול לבוא. אל תדאג, אני מכיר את בעל המאפייה, אני מתקשר אליו על הבוקר, אני אומר שאני הבאתי אותך לישיבה, הוא ישמח. חסיד אחד מבורו פארק, הוא ישמח. אומר לי, אבל יש לי עוד דברים לעשות, אני לא מוכן עכשיו לבוא לישיבה, אני אבוא יום ראשון. אמרתי לי, יום ראשון אתה לא תזכור שהייתי פה בכלל, מה יום ראשון? עכשיו הברזל חם, 3 שעות היה לנו קרב פה, יאללה, תערוס תיק, תבוא לישיבה. אומר לי, לא, לא, אני נותן לך מילה, יום ראשון אני אבוא. אמרתי לי, אני אומר לך, שמה, יום ראשון אתה כבר תתקרר. לא עוזר. אמרתי לו, תגיד, כמה כסף יש לך בארנק? אומר לי, למה? אומר לו, תבדוק. פותח את הארנק, אומר לי, $200. עכשיו נזכה, הוא עובד 3 ימים בשביל $200, אז זה מה שהיום מרוויחים, $70 ליום. אומר, אני אומר לו, תן לי את $200 האלה ערבון. אם אתה תופיע יום ראשון, איך שאתה נכנס בדלת, אני מנגיש לך את $200 האלה בישיבה. אם אתה לא מגיע יום ראשון, אני שם את זה בקופה של הישיבה צדקה. אתה מסכים? חושב. 3 ימים הוא מזיע ליד התנור במאפייה, זה לא צחוק. אומר, בסדר, נתן לי את $200, נעשתי בכיס. בינתיים, ההוא, האורן הזה, פתאום אנחנו שומעים צעקה, לא! ככה, ככה, זה דקה צריכה. פתאום הוא יוצא מהמקלחת. איך הסכמתי? פעלתי על הראש כמו כדור טניס. היה כמו כדוריה, יצא עם כדור טניס. לא האמנתי על הראש שלו, נהיה קטן. אני אומר לך, כמו השקולי, הגודל של הראש שלו. איך הסכמתי? עכשיו, הוא לא עשה בגדי. נכנס, הסתפר, חלק. יום ראשון אני יושב בישיבה, 9, 10, 11, 12, 1, הפסקת צהריים. אני והחברותא שלי ממשיכים ללמוד. כולם הלכו, ירדו למטה לחדר אוכל, אני והוא לבד בבית מדרש. 1:30, מי נכנס? 2 הכוכבים, אורן ויוסי, עם תיקים. איך שהם נכנסו, מיד הוצאתי את $200, באתי אליו, אני אומר לו, הנה, מסתכל עליי, אומר לי, אתה יודע למה אני פה? אני אומר לו, מה? אומר לי, בשביל $200, אתה יודע איזה קשה אני עובד? תראו איך השם נתן לי הברקה להיום, אם לא הטריק הזה, הוא לא היה מגיע. באו לישיבה, התגלו כשני גאונים, מוח חריף, כמו הרב מאיר אליהו בסגנון, זיכרון מופלא. תוך כמה חודשים הרב אמר להם, אתם צריכים ישיבה רצינית, תעברו לארץ. שלח אותם לכף החיים, ועברו להם השנים. לפני איזה, כמה זמן זה היה? בקריית מוצקין? 2 בערך. אני הולך לתת דרשה, איפה זה? קריית מוצקין? קריית עתה, איפה זה? הכנסת הענק הזה. קריית עתה? אפשר לצלם בקריית עתה, בית כנסת 500 איש. ענק! פי 5 מהבית כנסת הגדול הזה. ארוך, רחב, מפוצץ אנשים. אני יושב על הבמה, פתאום נזכרתי בסיפור הזה, אני מתחיל לספר, פתאום את מי אני רואה בקהל? אחד עם כובע שחור יושב, אני מסתכל, אני אומר, נראה לי שזה האורן הזה, עם הראש. אני אומר להם, רבותיי, נראה לי שהבחור הזה שסיפרתי עליו יושב פה בקהל. אם הוא רוצה להזדהות, בבקשה תעלה לבמה. הוא קם. יש את זה ביוטיוב, אתם יכולים לראות את הקטע הזה. תראו את זה בעצמכם. עלה לבמה, חיבוקים, נתתי לו את המיקרופון. נתן 25 דקות דרשה בלי הכנה. אולי 100 מקורות הוא ציטט. כמו מכונת יריעה. יושב שם, אני אומר, עכשיו הבנתי למה הקדוש ברוך הוא עשה נס גלוי כדי להביא את השניים האלה לישיבה. בקיצור, תראו לכם מה זה עולם, איזה השגחה. כל אדם ואחד מכן פה יש עליו השגחה. כל שנייה, כל שעל, תסתכל, תפתח את העיניים. עצם זה שבאתי לפה הלילה, יש אנשים נכנסו אחרי 10 דקות יצאו, אין להם זכות. צריך זכות לשמוע את האמת. רוב האנשים היום אין להם זכות. אברהם אבינו לא נהיה אברהם אבינו סתם.
הקדוש ברוך הוא עשה לו 10 ניסיונות, ורק אחרי שהוא עמד בהם, הקדוש ברוך הוא הלך איתו עד הסוף. אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה. לפעמים אתה מגיע עד לבאר ולא שותה. היה לנו איזה בחור אחד, היום הוא רב בטורונטו, במונטריאול. יום אחד אומרים לי, תשמע, אני רוצה לקחת אותך לאיזה מקום, לא בניו יורק, 3 שעות נסיעה מניו יורק. בחורה אחת חטף אותה איזה גוי שחור, והיא נמצאת באיזה גטו של שחורים, וההורים שלה, זוג ישראלים מסכנים מרוקאים, לא ישנים לא ביום ולא בלילה, לא יודעים איפה הבת שלהם, גם אי אפשר להיכנס לשם. אבל אנחנו מכירים איזה חברה שלה, והחברה שלה יכולה לשכנע אותה לבוא לאיזה מקום מסוים, ואתה תציל אותה, תבוא לדבר איתה. אמרתי, אני יש לי רעיון יותר טוב, תעשו דרשה גדולה, אם אני כבר בא עד לשם, אני לא בא בשביל בן אדם אחד, תביאו לפחות 100, ותדאגו שהיא תבוא, נעשה אצל הדוד שלה. יש לו פעיל גדול. הביאו באמת 100 איש, היא הגיעה. אני עולה איתה לקומה שנייה לדבר איתה, לא ליד אנשים. אני אומר לה, תשמעי, זה מסוכן מה שאת עושה. אני יודעת, אני לא יכולה לשלוט בזה. תיזהרי, את תיכנסי להיריון, יהיה מאוחר מדי, מה תעשי? לא עזר כלום. אחרי 2 חודשים, מה אומרים לי? היא בהיריון. מה נעשה עכשיו? עכשיו היא מוכנה לברוח. אמרתי, טוב, נלך לחלץ אותה. דיברתי עם איזה מישהו משם, הוא אסף אותה, הביאו אותה אלינו. עכשיו אני, לאן אביא אותה? אביא אותה לבית שלי, אני אשן בלילה ברחוב. היא היה לה גילים כאלה ענקים, נזמים של כל מיני השחורים, כל מיני גריז בשערות, לבושה כמו שחורה מארלם היא הייתה. ואנחנו שכונה חרדית, אתה לא יכול להביא אחת כזאת לבית עם ילדים דתיים וזה. כולם יסתכלו עליה, יגידו לה, מה זה, את יהודיה בכלל? יהיה פה בושות. אמרתי, יש לי חבר צדיק כזה, הוא מוכן למות בשביל להציל יהודית. רק אליו אני יכול להביא אותה. אף אחד אחר לא יסכים. אני מתקשר אליו, שמעון, אני מביא לך איזה מקרה קשה. מה, מו, מה? אני אומר לו, אתה תבין שתראה. הבאתי אותה אליו וברחתי. עכשיו, אני כל יום הייתי בא אליו בצהריים. 3 ימים לא הופעתי מרוב פחד. אמרתי, אשתו תערוג אותי. אחרי 3 ימים ראיתי שקט, אמרתי בוא נלך נבדוק. אני מגיע, לא זיהיתי אותה, נעלמו הגילים, הנזמים, הגריז, לבושה כמו דתייה, משחקת עם הילדים הדתיים, צלנו את הילדה. התחתנה עם איזה אחד, היום הוא רבי גדול מאוד של חסידים. חסידים עומדים שעה בתור לתת לו קוויטל, אם אתם יודעים מה זה. בקשות. בקיצור, לבחורה הזאת היה אח. היה לנו סמינר, הבאתי אותו מהסמינר ישר לישיבה. הוא מגיע לישיבה, הוא מסתכל מהחלון, רואה כולם לבושים, חולצות לבנות, כיפות שחורות, ולומדים גמרא, נבהל. לא מלגמרי. אומר לי, תשמע, איך אני בכלל הסכמתי לבוא, אין לי בגדים, אין לי כלום, באתי ישר מהסמינר. אולי כדאי שאני אחזור שמה, ואני אביא תיק ואני אחזור. אני כבר מבין מה הוא רוצה לברוח. אמרתי לו, אל תדאג, אנחנו נביא לך את כל מה שאתה רק רוצה. תרשום הכל, תגיד להורים שלך שיכינו, אני אישית נוסע להביא לך את הכל. לא, מה פתאום? אני צריך לבחור את הבגדים, וזה אמר לו, תגיד לי, אמא שלך הכל, נשלח לך את זה ב-UPS, בדואר. לא עזר כלום. אמר לי, לא, לא, אני הולך, אני לא יכול. זה נראה לי יותר מדי. אמרתי לו, שמע טוב, הקדוש ברוך הוא הביא אותך עד לפה, זה לא סתם. זה רגע קריטי בחיים שלך עכשיו, תחליט. אתה נשאר, תנצל, לא מי יודע מה יהיה איתך. לא שמע, הלך. עוברים להם השנים, 2, 3, 4, לא יודע כמה עבר, הוא מתקשר אליי יום אחד. תשמע, איך לא שמעתי בקולך? הידרדרתי לשאול תחתית, כבר 2 הפלות עשיתי עם 2 גויות, חיים שלי גיהנום, אני יכול לבוא אליך לשבת? אמרתי לו, כן, תבוא, בא לשבת. אומר לי, אתה חייב לעזור לי, אני אבוד. למה הוא בא אליי לשבת? כדי לספר לי על אחותו.
אז התברר הבעיה שאחותו נמצאת באיזה גטו. הוא לא בא בשבילו, הוא בא בשביל להציג אותה, אבל על הדרך הוא אצלי. אמרתי לו, אני מוכן לעזור לך בתנאי אחד, שמרגע זה ועל אתה מתחייב שכל מה שאני אומר לך אתה עושה בלי ויכוחים. אם כן, אני איתך עד הסוף, באש ובמים. אומר לי, כן, כל מה שתגיד לי אני עושה. תביא את כל הדברים שלך, תכנס לישיבה. היום הבן אדם הזה רב, תלמיד חכם, עוד יהיה גדול הדור. תלמיד חכם, אתם יודעים שהוא בא אליי, הוא היה גר עם ערבי, שותפים בדירה. הוא עובד באיזה מסעדה, כבר שני גויות רצחו שתי תינוקות. תראו לאן בן אדם ידרדר, הוא כבר היה בישיבה. עכשיו, איך אומרים בארץ, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. למד בדרך הקשה, לא חבל. שלוש שנים לפני הוא כבר היה בישיבה, הגיע לבאר ולא שתה. חזר פעם שנייה, אבל כבר עם מטען כבד. לכל מעשה יש השלכות, זה לא צחוק. היית פה הלילה, אתה יכול לחזור לחילוניות שלך כאילו לא קרה כלום? מה זה פה, תוכנית טלוויזיה? מה היינו פה, שעשרון? שירה בציבור? מה היה פה הלילה? היה פה עכשיו, הקדוש ברוך הוא מביא אותך למישהו שייתן לך סתירות ויזעזע לך את המעיים ויגיד לך, עכשיו זה הזמן להינצל. ואם לא עכשיו, ומתי? כתוב, אומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, עכשיו אני אחטא, יום אחד אני אשוב. אני אעשה תשובה. אין מספיקים בידו לעשות תשובה. הבא להיטהר, מסייעים לו. פותחים לו. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אתה רוצה להיות שומר מצוות? יעזרו לך משמיים. אתה רוצה להיות איש מרץ? יעזרו לך משמיים. עד שבסוף ייתנו לך את החשבון. ואז אתה תשלם ביוקר על כל המעשים שלך. אתה רוצה להתלבש כמו גוי? לא מתערבים לך בבחירה. אתה רוצה לעשות כל מיני תספורות מוזרות של גויים, כל מיני קשקושים וקעקועים, סמים, מוזיקה של גויים, ראפ, כל מיני מחכה, כל מיני שפלים בכדור הארץ. אלה הגיבורים שלך, אתה עוזב אותי בשביל אלה. נותנים לך, בסוף תקבל את החשבון, שמים לך את זה על השולחן. יש איזה אדם הלך עם המשפחה שלו ברחוב, פתאום פונה אליו איזה חבר שלו שפתח מסעדה. אחי, איזה כיף לראות אותך, בואו, כנסו. תראו איזה מסעדה פתחתי, בואו תהנו קצת, אני אפנק אתכם. נכנסו למסעדה, הם היו בטוחים שהוא מזמין אותם לאכול בחינם. תזמינו ילדים חמודים, למה המבורגר? תזמין סטייק, איציק. מוישי, תזמין סטייק. לא, לא, אבל אני אוהב נקניקיון, נקניקיון זה 20 שקל. תזמין סטייק, 200 שקל. למה? על חשבון הברון. תביא להם קולה, ותביא להם אייסטי, ותביא להם גלידה, תביא הכל, תביא. פתחו שולחן. תוך כדי שהם מבלים, הגיעה המלצרית, זה החשבון שלכם. ההורי 2,000 שקל. חשכו עיניו. מה? הוא אמר לי, כנס תאכלו, מה זה? הוא לא אמר בחינם, מי אמר בחינם? הגיעו לבית דין. הגיע המקרה הזה לבית דין. אמרו, הוא אמר לך, תכנסו לאכול בחינם? הוא אומר, לא, אבל אני ככה הבנתי, בעיה שלך. אבל דבר אחד אני מבטיח לכם, שעכשיו הוא היה יושב וטורף את הסטייק, איזה סטייק, איך שהמלצרית שמה את החשבון, נתקע לו הסטייק בגרון. הוא כבר לא נגע יותר בסטייק, זה אני מבטיח לך, למרות שלא הייתי שם. מה השתנה? התענוג, התברר שהוא עולה ביוקר. אדם עושה עבירה, הוא מתבייש בה, מוכלים לו אבונותיו. למה? כי הוא לא נהנה מהעבירה. זה מה שאמר לי ארון עברי כזה. אומר לי, אני בגללך כבר לא נהנה מהעבירות. אני עכשיו באמצע העבירה, מה אני חושב? מה הוא מחכה לי על זה? איך אני יכול ליהנות מהעבירה? כבר חושב, מה אני עכשיו הולך לקבל על זה? זה עירה, עירת העונש. אבל יש מדרגה יותר גבוהה, עירת הרוממות. בלי עונש, עזוב עונש. אני מתבייש מהשם.
מתבייש מהשם. כל מעשיך בספר נכתבים. איך אני יכול לעשות כזה דבר? אני אעמוד מולו ביום הדין, יראו לי את כל הדברים, כל המהללים, כל הגנבות, כל ההצגות, כל העמדת פנים, איך התלבשתי, איך דיברתי, איך קיללתי, איך אכלתי, איך ריחלתי. מה אני אעשה? אתם יודעים, פה בעולם הזה הכל חופשי עושים. אין כבר בושה מאף אחד. אבל שם זה עולם האמת. יבוא הסבא המרוקאי שלך הקדוש, הוא התימני. או איזה פולני שמסר את נפשו בגטאות כדי להישאר יהודי. פתאום יראו לו, תראה איזה נכד היה לך, תראה אותו כולו מקושקש עם קעקועים של גויים, תראה אותו, כמו ליצן. כל הגוף ציורים, כמו ילד בן 3. ראה איזה גוי טמא, קשקש את כל הגוף שלו, עשה חורים בכל הגוף, גם הוא רוצה להיות כמוהו. אבל פה אתה לא מרגיש את הבושה, כי יש הרבה כמוך. זה נהיה מודה. אבל שם זה עולם האמת, הבושה היא נוראית, נוראית. דמיין לך עכשיו שפתאום יתברך לך שאתה נכד של הרמב״ם. גדול עולם. הוא מסתכל עליך עם צמות וקוקו ונראה כמו, לא יודע, איזה הודי מהודו מהשווקים. רק חסר שתשתחווה גם לפרה, זה מה שחסר. פתאום יתברך לך שאתה נכד של הרמב״ם, יואו, איזה בושות. איפה אני אחביא את עצמי? אני נכד של הרמב״ם. ותראה עכשיו, תראה איך אני נראה. תראה מי הסבות שלי, תראה מי עד הרמב״ם, איזה סבות היו לי. בחורה שמסתובבת בלי בגדים, פתאום יראו לה שהיא נכדה של איזה רשי, או הארי הקדוש, או לא יודע, אחד מגדולי ישראל. איזה בושה תהיה לה. איפה היה בדורות האלה אישה שהולכת בלי בגדים? איפה? פתאום עכשיו בבית דין של מעלה, בושה נוראית. אין איפה להתחבא. פה עוד אפשר לטייך. לכן רבותיי, שוב יום אחד קודם, אתמול היית כבר צריך לחשוב. עכשיו שמעת את האמת, עכשיו תקבלו על עצמכם. אם יש כאן מישהו שלא שומר שבת, זהו זה. ברגע זה אני גמרתי עם חילולי שבת. יש כאן מישהו שמשתמש בסמים, אני מפסיק עם זה. יש כאן מישהו שלא ישר בעבודה, גוזל, גונב, מרמה לקוחות, נגמרו המשחקים. להתחיל להתלבש כמו בני אדם, להפסיק עם השטויות. והכי חשוב, כדי שזה יחזיק, ללמוד תורה כל יום. כמו שאתה לא שוכח לאכול ולשתות, תעשה לך חוק ברזל, אני ימות לא יעבור יום בלי ללמוד תורה. חייב. גם לימוד בספרים, חזק וברוך, גם לימוד בספרים, וגם, לא רק לימוד בספרים, אלא גם שאתה בדרכים, כל הזמן, דיסקים, USB, כל הזמן לשמוע דרשות. מה יש לך להפסיד? אתה באוטו, דרשות, באוטובוס, דרשות, ברכבת, דרשות. אפילו הלכת לחוף הים, אוזניות, שומע איזה דרשות טובה. כל הזמן דרשות, כל שעה זה 60,000 מצוות. זה יציל אותך ביום הדין. איך ננצל ממלחמת גוג ומגוג, הגמרא אומרת, מי ינצל? מי שיש בו תורה וגמילות חסדים. תורה. תחשוב שאתה שומע כל יום דרשות שדרשנים טובים, מזעזעים אותך, מקרבים אותך, מחזקים אותך. ברגעים של משבר מחזקים לך את האמונה, ביטחון בהשם. בזכות זה אין לך עולם הבא. מהליצנים האלה בטלוויזיה יהיה לך עולם הבא? מכל מיני טמבלים שבועטים בכדור יהיה לך עולם הבא? מכל מיני מושחתים נועפים, כל מיני סוטים שצועדים פה ברחובות, מהם יהיה לך עולם הבא? מסרטים יהיה לך עולם הבא? ממה יהיה לך עולם הבא? מלעשות את רצון השם. אנחנו לא מדברים על יום, יום, יומיים, שנה, שנתיים, מדברים על נצח, נצחים. תזכרו את דברי הרמב״ם, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים. מה זה, צחוק? אז כדי להציל אתכם מזה, אני מזעזע אתכם בכוונה, כי לא בטוח שאני עוד אראה אתכם אי פעם. עכשיו אני לידכם. אתם טובים בנהר, אני חייב להציל אתכם. ואם אתם סרבים לתפוס במקל, אז מה אני אעשה? אתחנן אליכם? אני אשבור לכם את הראש, יוציא אתכם מהנהר,
יציל אתכם מתביעה, אחרי זה תתבעו אותי. הוא שבר לי את הראש, אבל הוא הציל את חייך, טיפש, מה אתה תובע אותו? לא, זה לא בסדר, אני סירבתי לתפוס במקל. צריכים לשאול אותך אם אתה רוצה להינצל? לא שואלים. אם אחד רוצה להתאבד, המשטרה מבקש ממנו רשות לתפוס אותו לפני שהוא קופץ, או שעושים לו השכה, אחד מדבר איתו ובא השני במקום דוחף אותו. כפייה חילונית! כפייה חילונית! רציתי ללכת לסבותיי והוא מנע ממני. שטויות. אני תובע אתכם. למה? כי הצלתם את חיי. שטויות, אתם יודעים שזה שטויות. יהי רצון בעזרת השם, שכל מי שמע את הדברים, הדברים נכנסו, נכנסו אל ליבו. דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. בעזרת השם יזכה כולנו להיגאל במהרה בימינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפיכך.